יא יא הו הו הו, יא יא הו הו, תיקה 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 תיקה, יא יא, אגב אתה יודע מי אמר את היא יא הו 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 בתגובות? אנחנו יודעים מזה? אה לא? אין לנו מושג. שלום לכם גיקי וגיקיות יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט מיוחד שלנו היום, סתם הוא לא מיוחד, זה פודקאסט רגיל לחלוטין, עם דברים, כן זה פודקאסט 40 שלנו, מזל טוב לנו, אנחנו כבר בגיל... שהפודקאסט צריך להקים משפחה, להביא כבר פודקאסטים קטנים, ילדים פודקאסטים קטנים כאלו, וצריך להתחיל לחשוב מה פודקאסט משאיר אחריו בעולם הזה. מתן, מה הפודקאסט שלך, הפינוף שלך? על אופנועים? כן, פודקאסט מפעם על אופנועים. אתה רוצה לעשות פודקאסט על אופנועים? זה יהיה נורא משעמם. לא, לא. אתה <laughs> <laughs> יודע, <סיע> אני, אני למדתי שאנשים שלא נוסעים על אופנועים, לא מעניין אותם אופנועים. אסור לדבר איתם על זה, זה פשוט לא מעניין אף אחד. פשוט לא מעניין אף כן. אחד. זה לא מעניין. אז ברוכים הבאים לפודקאסט 40 שלנו. לפודקאסט הזה מצטרף אליי אחד החלקים של Geekverse, דניאל, תגיד שלום. שלום. וכמובן, האיש, באתי להגיש, להגיד, האיש עם הקרח, האיש הקרח עם הזקן, אבל היום הוא לא עם זקן. חסל סדר זקן. מה קרה? אני הייתי בשוק שהוא הראה לי את זה לפני הפודקאסט. מה קרה? למה לא התגלחת עד הסוף כזה? לא, אני לא יכול. לא, לא, אל תגזים. למה אתה לא מתגלח עד הסוף הסופים כבר? לא, אבל אם אני מוריד, כאילו אם הייתי מגדל כך גדול וזה, אז הייתי מגלח עם סכין כזה אתה יודע איך זה נראה? אתה מבין שאני לא השתזפתי חמש שנים בפרצוף? אתה יודע איך זה... וואו. אתה צריך להתגלח עד הסוף. צריך פשוט להוריד הכל, יום אחד. מה מיכל אמרה על כל הדבר הזה? מיכל שונא את הזקן. באמת? בטח. נו, אז אתה צריך להוריד אותו. כן. האמת יפה. לא, לא, ככה, ככה יפה, זה גדל, זה גדל לבד, זה יגדל חזרה. אז כמו שאמרתי, פודקאסט 40. אז תודה רבה לכל מי ש... מצטרף אלינו לפודקאסט הזה, צופה, שומע, כותב שאלות, שולח לנו דברים. תודה רבה לכולם, ותודה רבה ענקית לאנשי הצ'אט היקר שלנו פה בדיסקורד. צ'אט יקר, תגידו שלום. כשמצטרפים אלינו, הצ'אט היקר מצטרפים אלינו כבר 40 פעם, כבר 40 שבועות, 40 שבועות מצטרפים אלינו לפודקאסט. האמת שתצחק, כבר... אבל זה קהל די קבוע, 40 שבוע. זה קהל די קבוע, נכון? יש לנו מאוד, את... קהל מאוד מאוד קבוע. יש לנו את הקהל הכי טוב שיש, גם פה וגם ביוטיוב, אז תודה רבה לכולם, והיום יהיה לנו פודקאסט שמלא בדברים, מלא בחדשות, מלא בשאלות, אבל לפני הכל, יש לנו פינה שדניאל ממש רוצה, ממש צריך להוציא את זה ממנו, לשפוך <אח> את זה פה.

אז כן. תן הקבועה בבקשה שמישהו יזכור לי את הפייפל. יש לנו את uh, קונסטנטין. <laughs> <laughs> יפה. <laughs> <Yeah>. <laughs> הריצה החדשה שנראה לי ביטלו אותה כאילו קראתי כמה גיליונות בדיגיטלי ואהבתי אז הזמנתי. Uh, זה האמת. טיפה הגיע לי כזה מקומט כזה לא ישר אז קיבלתי החזר אוי. של 50 uh, אבל הוא קריא okay. לחלוטין אז לא כזה אכפת לי. רגע, זה הלרייזר הישן או החדש? לא, לא החדש, הריצה החדשה. כן, אז היא כן, היא באמת בוטלה. הל בלייזר, סליחה. כן, אבל היא הייתה ממש טובה ממה שקראתי. היא הייתה ממש טובה. אני קראתי כמעט הכל והיא הייתה ממש טובה. עוד ריצה שקראתי איזה כמה גיליונות. בן! קראתי... המלצנו על זה בסרטון המלצות שלנו. אני חושב שאני המלצתי על זה. לא, לא בטוח, <אח> למרות שאני לא זוכר, סדרה ממש טובה. כן, okay, זה ממש של צ'יפ צ'יפ זדרסקי, זדרסקי. קיצר, אני חושב שדר דביל אולי הריצה אה, הכי עקבית מבחינת האיכות שלה של מארוול. היא תמיד טובה, לא משנה זה היה, אם זה היה מרק ווייד, אחרי זה צ'ארלס סול, אה, עכשיו צ'יפ זדרסקי. כולם ממש טובים, זה, גם הריצה הזאת היא ממש טובה. אה, האמת היא, אני ממש מחכה לה, לג... זה ווליום. ארבע זה חמש, אני מחכה לשש אם אתם לא יודעים אלקטרה מחליפה אותו כזה. כן. זה אה... ממש מגניב, בלי ספוילרים. אה, בלי ספוילרים. לא עוד לא הגעתי לזה, אין לי מושגים על זה. אה, אוקיי. ג'אסטיס ליג דארק. אחד גם, ושתיים. ממש ממש טוב, אני חולה אה. על ג'סטיס ליג דארק, באמת. זה, זה אחד, כל פעם שכל איזה ארבע שנים שיוצא סדרה אה. חדשה של ג'אסטיס ליג דארק, אני קונה אה. וזה תמיד מדהים. זה של ג'יימס ג'יימסטיניון הרביעי. ג'יימס ג'יימסטיניון הרביעי או השלישי הרביעי הרביעי הרביעי. נו הרגע הבאתי לך אתה שואל. זה באמת קומץ שכבר קראתי דיסיסט זה האלפורד של תום טיילור בבלק לייבל שזה כזה יש זומבים וכל העולם נהרס כזה. זה קראתי קניתי עכשיו כי אמרתי. אני מאוד אהבתי. אוקיי אוקיי. זה בדיוק ההמשך שלו. בדיוק אותי לדד פלנט. יפה. והארט קובע שלו. באמת ממש יפה. קראת את הדד פלנט? אוקיי, סבבה. אז אנחנו נקבל על זה שבוע אחר. אני תמיד אשמח אם תרצה להעביר לי קומיקסים עם הזומבים. מה, האמת? זה מאוד כדאי לך לקרוא, כי זה לא קשור לכלום, זה לבדו, כאילו זה סיפור סגור כזה. סופר כיפי. סופר כיפי לא לוקח את עצמו... יאללה. אני מאוד נהניתי מהדיסיסט, חייב להגיד. כל בן אדם ever שדיברתי איתו על דיסיסט, כולם אמרו שזה פח. כולם. כאילו, יש קונסנזוס גדול, כולם אומרים שזה על הפנים. אני מאוד נהניתי. אני גם... הווליום, סליחה, האוגדן השני, כאילו ה-dead planet, טוב לא משנה אני לא אגיד לך לא okay. הוא... כאילו אני אגיד לך הוא לא הוא לא הוא יורד ברמה. אוקיי. Okay. הוא יורד ברמה. אז uh, כן. אבל תהנה תהנה תהנה. Okay. אז זה הקומיקס. אוקיי. מנגה. יש גם <אד> מנגה וואו מישהו <אד> ממש חייב לסגור לך את הפייפל. אלספרדס <אד> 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 2 יש לי את 1 ו שם. והאמת הדבר שאני הכי מתרגש. זה גם פה. פלוטו. זה מנגה ממש מפורסמת שקוראים לה פלוטו. אני היה לי בראש את הכלב מדיסני, את הכלב, כן ואמרתי מה זה אני חייב לקרוא, זה אני חייב לקרוא, נכון? זה מנגה ממש כאילו מוערכת, שהיוצר מנגה שלה, המנגה קה, קוראים לו נאוקי אורסאווה, כן רגע, כן אורסאווה, הוא אפשר להגיד שהוא הניל גיימן של עולם המנגות, הוא באמת יש לו הרבה סדרות מנגה והם כולם עשר מתוך עשר הוא בין האנשים הכי מוערכים ב... בתעשייה הזאתי והוא בין הנדירים שיש לו באמת הרבה מנגות הרבה סדרות שהן כולן טובות בדרך כלל יש מישהו שיש לו איזה ריצח כאילו מנגה אחת ממש טובה ואז הוא אולי הוא יעשה מתישהו וזה פחות יצליח אז מה שמעניין פה זה יש את המנגה של אסטרובוי כאילו הממש כן. שנה אז mm -hmm. מה שהוא עשה הוא לקח את העולם של אסטרובוי והשתמש בו בתור כזה לעשות סיפור כזה של ראה, רוצחים איזה רובוט ואז יש תעלומה כזאתי אז כזה הוא לקח את העולם הזה וקיצר קניתי כאילו את הכל הזמנתי חיכיתי שהראשון הווליום הראשון לא היה במלאי בשום מקום כבר איזה כמה חודשים אני מחכה מחכה רואה בכל האתרים מתקשר לקומיקס וירקות קומיקאזה אין במלאי אצל אף אחד איך שזה קיבלתי מייל על זה שזה חזר ישר הזמנתי את הכל חסרים לי עוד איזה שתיים שאמורים להגיע מתישהו. קיצר זה הפינה. וזאת הייתה פינתנו, חייבים לסגור לדניאל את ה... פייפאל. את הפייפאל, כן. קיבלנו... שם, כן. אני או, חייב לעשות שאוטארט. אם מישהו טאר. רוצה להביא לי את הכרטיס אשראי שלו שאני אחבר לפייפל mm... אני... אין בעיה, לא צריך לסגור אז. <laughs> תקשיב, בתור יוטיובר גדול ומפורסם, אתה צריך, אתה יודע. Euh, ליהנות מהסוויט סוויט יוטיוב מאני הזה, ברור. <מישהו, מישהו שלח לנו גם השבוע, uh, אני חייב להגיד, ואני, ואני לא צוחק לרגע על הדבר הזה, פשוט הצחיק אותי באותו רגע, מישהו שלח לנו הודעה באינסטגרם של כזה, איך, איך אתם, אה, אה, מה, מה הוא שלח בדיוק? איך אתם יכולים להרשות איך, לעצמכם כל כך הרבה אה, קומיקסים? איך אה, okay. אתם קונים לעצמכם כל כך הרבה קומיקס, ודניאל כתב כזה. ככה אנחנו, אה לא סליחה כתבתי, אני כתבתי <tio> אנחנו פשוט אוהבים את זה נהנים מזה כזה כן אבל זה לא יקר אז היה ממש מצחיק אה, זה אה, כן שמע אנחנו פשוט אה, יוטיוברים מפורסמים שמקבלים סתם לא, לא באמת הכל בא בצחוק הכל בצחוק שאלו אותי פה בצ'אט לגבי החולצה זו חולצה ישנה שקניתי מזמן. כבר לא אקטואלית, לא יודע אם אתם צריכים לקרוא מה כתוב. איזה הייפ היה לזה? ואיג'ן קולסון ליבס? איזה הייפ היה לזה? כן, היה הייפ, היה זה, אבל כל העניין כל העניין של החולצה, האבנג'רס, למה האבנג'רס נוצרו? כאילו הזרז היה זה שקולסון מת. כן. והוא לא מת, אז האבנג'רס אכרת. האבנג'ר זה שקר, זה העניין של החולצה. Uh, מתן, איך, uh, מה עבר עליך השבוע? מה, מה אתה עשית? Uh, יצא לנו לראות את, uh, איך זה, איך קראו לסדרה נגד הרובוטים, המשפחה הזו נגד הרובוטים? The Mitchell okay, vs. The Machine. כן, The Mitchell vs. The Machine. איזה נו, סרט מחורבן. מה? סליחה על המילה. <laughs> זה, זה היה פשוט סרט פח אשפה, אל תראו אותו. מה? ראית אותו? אתה רציני? אתה ראית? 아, כן, yeah. זה אחד הסרטים הכי טובים שיצאו ב-2021. כן, זו הייתה שנה מחורבנת, אבל זה היה ממש סרט גרוע. אתה מסתלבן? אתה, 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 מסתל, אתה לא, טרול אני, עכשיו? אני בשיא הרציון, זה היה ממש סרט אתה גרוע. אתה לא טרול? אתה וואו. רציאל, אתה أو. אהבת את זה כאילו? מה זה אהבתי? אחד, בכיתי בסרט, שתיים, <laughs> זה היה סרט מבחינת אנימציה, מדהים. אה, כן, שלוש, כן, זה הסיפ... נכון, נכון, מבחינת אנימציה, אין ספק. הסיפור כל כך יצירתי פה, באמת, הסיפור, כן, לא יודע. כל... המדיום של, ה... של הסרט, mm -hmm. פשוט כל כך טוב, באמת, כאילו, אני סבלתי, מה כאילו, מה יש לכם? גם כותבים בטו... בת... כותבים בזה, כן, מסרקי כ... קיטי מאפן. נכון. בואנה, אתם עושים עליי כן. טרול, לא, דניאל. לא, זה סרט ממש. אני לא צחיתי עדיין. לא, אל תעזוב, אל תפרס את הזמן, עזוב. לא, דניאל, סרט, תקשיב, ווא. זה אחד הסרטים הכי טובים שתראה ב-2021. זה לא יורד מה, מסול. יש קונטנדורים, יש עומדים. רגע, אנחנו, רגע, אנחנו הלכנו, לראות שעבר, הלכנו לראות שבוע שעבר סרט. באמת לדעתי אחד הסרטים הטובים שיצאו ב-2021 בינתיים. מה, The Mitchell מדבר... vs The Machine יותר טוב מקואלה? לא, הואלה. לא, אני באמת לא באמת. ש... שכן. אני ממליץ על קואלפה שתיים, שומר טינה, גם ממש טוב. בקיצור, אחרי רגע, שראינו את זה, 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 כל כך זה התבאסנו בחונה. מהסרט, כל כך התבאסנו מהסרט, שאמרנו נראה עכשיו משהו שאנחנו יודעים שהוא טוב ונהנה ממנו, אז התחלנו לראות את מטריקס ואת מטריקס רילודד. ואז גיליתי שבנטפליקס אין את מטריקס רבולושן ואתה כאילו מה? איך אתם שמים שני סרטים ולא שמים את הסרט אין, השלישי? למה איזה... מה? מה? יגע, אתה... הרבה פעמים הם עונה שנייה בלי הראשונה. אה, בסדר, שלשית. זה יאללה, אה... נו, בסדר. זה איכשהו נגיד ש... אין, אבל הם לא אומרים לכם כזה, אנשים צופים, ואז הם, למשל, מתחיל להם עונה אה, שנייה, כאילו. אבל אתה שם לב שזו עונה שנייה. פה התחלתי לראות את אחד, בזבזתי עליו שעה ואני לא זוכר כמה, שעה ועשרים דקות, ראיתי את השני, ואז אתה מחפש את השלישי ואין אותו. כאילו, נו, באמת. באמת. טוב, לא נורא, אבל... אין, אין מה, אני ושניים. עדיין לא יכול לרדת מהעובדה? שאמרת שמיצ'לס ורסס דה משין זה סרט רבי. יש, יש מישהו איתנו בצ'אט שחושב שזה היה סרט וואו, סביר, וואו, בבקשה, פלוס. כל מי שכרגע איתנו בצ'אט, בדיסקורד, תגידו, אם אתם ראיתם את הסרט, מה אתם חשבתם על הסרט, The Mitchell versus The Machine. ת תביאו לו מתוך חמישה יגלים, כמה יגלים אתם מביאים לו מתוך חמישה יגלים. מעניין אותי. כי אני מביא לסרט הזה כמעט חמש, כאילו ארבע וחצי, ארבע נקודה שמונה יגלים. שלוש וחצי יגלים? שני יגלים? שלוש נקודה ארבע יגלים? שתיים נקודה שלוש? מה יש לכם? ארבע נחוז, או, תודה רבה, איתי אוחיון, תודה רבה, ארבע נקודה חמש יגלים. מסכים עם רובם אני לא אוהב יותר משתיים אתם לא מבינים אפילו כמה שזה סרט טוב. עזבו, לא משנה, אני לא רוצה להמשיך לדבר על זה. זה, זה לא שוו... אתם לא שווים. <laughs> לא שווים את המאמץ שלהסביר <גל> לכם. ריג'ל, איך עבר לך השבוע? עליי עבר שבוע מעולה, תודה רבה ששאלת. אני, אה, עלה לי רעיון אה, ממש ממש טוב. חברה טובה שלי אה, התחילה לעבוד במייקרוסופט, ובמייקרוסופט יש להם אה, אה, מדפסת תלת מימד, סתם, אם אתם לא יודעים מה זה מדפסת תלת מימד, זה מדפסת שמביאים למודל. שמדפיסה בתלת מימד. והיא מדפיסה, כן, דגמים עם פלסטיק וכל מיני חומרים. ואני אמרתי, בוא'נה, אתם יודעים איזה משחק אני ממש אוהב? אני אוהב לשחק קטן. <אח> למה באמת? שאני לא... כן, אני אוהב לשחק קטן, למי שלא ידע. אה, למה, לא... למה לא להדפיס לוח קטן בתלת-ממד, אבל מושקע? כאילו, נגיד שה... עץ, כי יש קטן מבוסס על משאבים. רגע, אתה הולך להראות אותו או שאתה סתם מדבר ומדבר? כרגע אין לי אותו, זה סיים להדפיס רק את הטסט. יש לך תמונה, לא? יש לי תמונה באינסטגרם. יש לי תמונה באינסטגרם, יש לי גם תמונה פה, אבל... גם תשלח, תשלח פה בפורו. אני אשלח עוד מעט. זה באמת יצא מדהים, אני חייב להגיד, זה יצא ממש ממש טוב. Yeah. אני חולה, באמת, אני, אני ממש, הדפסת תלת מימד, זה פשוט, באמת, מדהים, מדהים, אין לי מה להגיד, זה פשוט אחד הדברים המדהימים שיש. אני לא יודע, הנה, אני עכשיו שולח את התמונות, אה, זה פשוט, אתה יוצר משהו מכלום. זה כאילו, אני הרגשתי השבוע שאני יולד. אני הצבתי את ה... את ה... כרטיסים אה, האלו, כאילו, את ה... טיילס. וזה, ויצרתי אותם מכלום, מהמחשבה שלי יצרתי אותם, וזה הגיע לעולם האמיתי. רגע, עכשיו את הכרטיסים אתה גם תעשה בתלת-ממד? כאילו, בולי כן, עץ וזה? כן, הכל אני עושה, הכל אני עושה. מדהים, הכל אני, אני רוצה אני לשחק ו ממד ו אני רוצה לשחק. Uh, אז, אז אני עושה, אז, אז באמת הרגשתי שאני יולד, אני מביא משהו לעולם הזה שלא היה קיים לפני, זה מדהים. פשוט מדהים. Um, זהו, אז uh, הדפסתי בינתיים חיטה, זה הכל טסט, אני אעשה עוד, uh, אני, uh, אני אשדרג את הכל, אני הדפסתי חיטה, חציר, הדפסתי עץ והדפסתי עץ. ואיך צובעים את זה? זה פלסטיק, ממש קשה uh, לצבוע אותו. צריך uh, airbrushing וכל מיני דברים כאלו, צריך אבל... צריך לשייף את זה, צריך... Uh, זה, uh, זה, זה השלב הבא, זה השלב הבא. Uh, זה היה השבוע שלי. שאנחנו נעבור ל... אה, בשבוע שלי קרה עוד משהו סופר סופר חשוב. עבדנו... השבוע יצא, ממש היום, יצא סרטון חדש, ההיסטוריה של לוקי, אני חייב להגיד... זה באמת מתקשר טיפה לחדשות. אז אמרתי, נאחד את זה. נאחד את זה, יפה. אז אנחנו לא נדבר על זה או שאני יכול לדבר על זה. בואו נעבור לחדשות ותדבר על זה. אז בואו נעבור לחדשות ונדבר על זה, כן, כי אני רוצה לחדשות? לדבר על ההיסטוריה. יאללה. ג'ינגל. אנחנו, יאללה, אז בין אנחנו בין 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 רגע, שחדשות. אנחנו שולחים קול קורא לכל מי שיכול לעשות לנו ג'ינגל לחדשות. קול קורא. קול קורא. כל מי שרוצה, כל מי שרוצה ויכול לעשות לנו ג'ינגל, זה יכול להיות ג'ינגל גם עם לחדשות. סרטון אפילו קצר, אפשר לקחת... מי שירצה, תדברו איתי, אני אשלח לכם אה, אה, גרין סקרינים של ייגאל, לא או כל מיני דברים כאלה, ונעשה, תעשו מזה משהו יפה, והמוצלח ביותר, כנראה שיופיע פה בפעם הבאה. זהו. אה, כן, לחדשות? אז אם אתם רוצים, אז אם אתם רוצים, אה, תשלחו לנו, ואנחנו אה, אה, נשתמש בזה. אפילו כל פעם אפשר להשתמש במשהו אחר, אז אה, כן. טוב, נעבור לחדשות? כן. Yeah. יאללה. אז חדשה ראשונה שהיא קשורה ללוקי. צריך לעשות פה, היום... לדמיין את, ה... את הג'ינגל כן. שלך כאן. כן. חדשות. אז <עוד> היום יצאה הסדרה של לוקי, eh, למי שצופה ביוטיוב אז אתמול, ואנחנו גם הוצאנו סרטון eh, לכבוד המאורה, כדי לתת כמה רפרנסים eh, להסביר, ובכלל על ההיסטוריה שלו בקומיקס. אז מי שלא יודע יצאה סדרה אתם יכולים לצפות באיפה שזה נמצא ו... זהו אף אחד מכם לא צפה עדיין בפרק נכון גם אני לא. לא לא ראיתי עדיין את הפרק הוא יצא כן. היום. אני גם לא שולם? ראיתי ביקורות. איפה הוא משודר? אני אני. אה, בדיסני פלוס. ו... במקומות <laughs> כן <laughs> אני לא ראיתי, אני לא ראיתי את הפרק. אני גם מתרחק מביקורות. לא, לא בלראות. אני מתרחק מביקורות, אני חושב, אולי, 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 נראה את זה היום. סימן שאלה, סימן קריאה, לאנשים שנמצאים כרגע בפודקאסט ומאשרים לי לראות סדרות. טוב, נראה, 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 נראה. כן, אבל... איך חושבים אבל על זה שהעבירו ליום רביעי? אני, אני? האמת היא, זה קצת מוזר לי. אני לא מבין למה. כי נגיד, אנשים, אוקיי, אנשים כמוני, כמוך, כמו מתן, אנשים שעובדים כל השבוע, נגיד היום חזרתי מהעבודה. כאילו, השעה איזה 6, עד איזה 11, כאילו, זה לי, אני לא בטוח שאנשים באמת... אנחנו גם עובדים אנחנו גם עובדים בערב, אז... כן, אני לא בטוח... זה מה שאנחנו עושים. אני לא בטוח שהרבה אנשים יראו את זה ביום של היציאה, ואתה רוצה, בסופו של דבר, אתה גם רוצה שיהיה איזשהו הייפ ב... ביום הראשון שזה יוצא, כדי שזה יתפוס מומנטום. אז אני, אני לא יודע, זו החלטה מוזרה. אני חושב שאתה טועה, אני חושב דווקא שאתה טועה. וואן דוויז'ן גרם לי לחזור הביתה ולרצות לראות פרק באמצע השבוע, למרות שזה היה בסוף שבוע, זה כאילו יצא תמיד בסוף שבוע, אבל זה, זה יצא, אם אני לא טועה, בימי חמישי, נכון? אני טועה? חמישי בלילה, חמישי כזה. בלילה <תק> זה... זה היה יוצא, וזה ממש כאילו, ביום רביעי היה ממש בא לי לראות את זה. זאת אומרת, אין, אין לי בעיה לחזור, כשזה סדרה ולא סרט, אין לי בעיה לחזור הביתה, לשבת לראות סדרה, ואז ללכת לאכול או לעשות מה שאני עושה. אה... אני, אני דווקא כן מבין את הרעיון של רביעי. כן, תשמע, אני אגיד לך את האמת, יש קטע, גם יש לי קטע נוסטלגי כזה, של לחזור, כאילו... הסרטים המצוירים של שבת בבוקר, אז נגיד יוצא שמן קינג, אנחנו רואים בשבת בבוקר, כשהיה יוצא ווינטר פלקון ווינטר פלקון, כל הכבוד יגאל, ווינטר פלקון, זה יהיה גיבור מגניב. קומבינציה של ווינטר סולג'ר ופלקון, לא משנה, כשהיה יוצא ווינטר סולג'ר ופלקון, הייתי רואה שבת בבוקר, וואן דיוויז'ן שלו, כאילו יש, יש פה איזה קטע, מה כן, זה שבת בבוקר, אני. אני חייב להבין מה זה שבת בבוקר, כמה אני, בוקר, אני, אני הייתי רואה בערב, שישי בערב, היה לי מצוין ככה, כן? יש פה שישי? איזה קטע, אני, כן, אני, כן, אני לא דניאל. יודע, זה בשבילי, מה שבת בוקר זה שבת בבוקר, כמה, תשע? שמונה, תשע, שמונה, תשע, שמונה כן. בבוקר ביום שבת, כן, צריך לישון, אני גם ככה, תקשיב, אני מתעורר באיזה שש, וזהו, אני לא יכול להירדם יותר, זהו. פקל. אני אומר כמוני. אז כן. קיצור, אז שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה, כוס קפה. אז כן. טוב. לא, זה כל מה שרצית ל... להגיד על לוקי? לא, לא, גם הסרטון, רצית שאולי... לא, נכון, אז אני, רוצה על... להגיד, אז אני רוצה, רציתי להגיד שאנחנו גם הוצאנו את הסרטון, אני חייב להגיד שזה... היה עמוס בטירוף, עבדנו על הסרטון עד לשנייה האחרונה, כי לוקי זה באמת אחת הדמויות הכי עשירות שיש במרוויל, אז יש מלא, באמת מלא חומר... קריאה, <שמע> וגם מלא חומר טוב. יש, יש את שיטור מלא... ואת, ה... ואת כל הסיפורים שמסביב, אבל לא כי מרגיש כמו אל אמיתי. זאת אומרת, טור הוא גיבור על, הוא לא אל ב... ב... כן, בתפיסה לא מרגיש שלנו, כמו... ולא נכון, כי הוא לגמרי. אל אמיתי. כאילו, הוא מ... באמת אל לגמרי. כמו שלמדנו על אלים, ובגלל וזה... זה לדעתי הוא כל כך עשיר. באמת בנו אותו כל כך נכון. שמע, אני באמת אומר, זה אחת הדמויות... הכי מסובכות, אני אומר את זה בלב מלא, שזה אחד הדמויות הכי מסובכות שיש בקומיקס. כי לא רק שזה, יש הרבה דמויות שהם, יש להם הרבה היסטוריה, אבל הרבה מההיסטוריה שלהם, בדרך כלל זה כזה שנות ה-40, 50, 60, לא רלוונטי בגרוש. כאילו אפשר למחוק את זה, אפשר לא לדבר על זה, לא קורה שם כלום. באמת. Yeah. ובלוקי, יש הרבה מאוד, כאילו כל דבר שקורה לו משפיע על הדמות וזה מדהים. אני חושב שזו גם אחת הדמויות שהתפתחה מבחינה מנטלית, פסיכולוגית, הכי הרבה, וקיצור זו דמות ממש מעניינת ושאפו לדניאל, אני ביקשתי ממנו עזרה בכתיבה של הזה ובאמת שאפו, הוא הצליח לתמצת אבל... את זה בצורה מדהימה ואני מאוד אהבתי את הפורמט שיצא לנו הפעם. כן, מעניין אותי אם מה... מישהו זה... יצופה שם לב לשינוי כאילו בפורמט כי זה טיפה שונה הסרטון ההיסטורי זה, זה לא ברמה של הג'וקר שונה אבל הוא טיפה שונה מהרגילים. כן. אז מעניין אותי לי... אם, אם, אם שם, שמו לב אני לא יודע אתה שמת לב כי אמרת שבהתחלה לא כזה שמת לב Um, לא, אני אמרתי לך מההתחלה, ש... לא, אה, מההתחלה כשדיברנו על זה אמרתי בואנה זה טוב, ואז אמרת שעשית משהו שונה, ואז אמרתי כן, זה מה שעבד לי, לא יכולתי לשים את האצבע, yeah. אבל כן זה מה שעבד yeah. לי. אז um... אני, החלטנו כזה סוג של לדלג על האוריג'ן, על ה... כי, כי הבעיה היא בדמויות כאלה, ולמה די נמנענו מספיידרמן, אולברין, בטמן וכאלה, כי כולם פשוט יודעים את הסיפור מקור שלהם. ובדרך כלל כשאנחנו עושים את הסיפור הסרטוני ההיסטוריה של האוריג'ין לוקח חלק מלא נכבד כן, מהסרטון ואז אנחנו מספרים אה, סיפורים חשובים וכאלה. ופה ו ואף פעם לא ידענו איך לעשות את זה כי זה מה עוד פעם נגיד את הסיפור של ספיידרמן עוד פעם דוד בן מת כאילו כמה אפשר לחפור על זה אה, גם פלאש וכאלה ופה כאילו החלטנו כזה סוג של אה, לדלג על החלק הזה. להזכיר את זה תוך כדי הסיפורים כמו נגיד החלק שהוא חוזר בזמן אז פה ככה כן אנחנו אומרים את זה שהוא אימצו אה, אותו וכל זה ו... אבל באמת כאילו לדלג על זה ובאמת לתת סיפור כזה מכל כזה תקופה ובאמת אה, להראות את ההיסטוריה שלו וההתפתחות שלו בתור אה, בן אדם כאילו והוא סוג של גם עושה הוא גם ממש äh, גלגולים, כאילו, ממש מתחלף. כן, ולא כי גם ממש יש דם. גלגולים, אז uh, היה מאוד קל yeah. לעשות את זה יותר, כי באמת יש לו גלגולים, yeah. ואז yeah. לספר על כל גיל. בקיצור, uh, אני חושב שיצא סרטון ממש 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 טוב. Uh, yeah. אז כן, yeah. uh, לכו תראו אם עדיין לא ראיתם. Uh, יש yeah. מלא מלא סרטונים שאנחנו מתכננים בחודש הקרוב. Um, יש לנו את בלק ווידו, יש לנו את רד גרדיאן, יש לנו עוד שבועיים יש לנו סרטון Taskmaster. אחד שמתי תוציא אותו כבר? ברגע שיהיה לי זמן, מתן, <laughs> בסדר? <laughs> um, יש לנו בעוד שבועיים סרטון של טאסק מאסטר. Uh, בקיצור, yeah. um, כן, יש לנו הרבה מאוד <laughs> תוכן שיוצא uh, בחודש הבא. אני טוב, רק אגיד, אז... הנחס שהיה לי היום, כן, זה באמת וואו, אין לתאר. נורא. אז... אני התעוררתי, כאילו, ואל נשאר ממש לערוך טיפה מהסרטון, ופשוט הקמתי ולא היה אינטרנט. אני כזה מתקשר, אומרים לי, לא, לא, עוד בוקס צריך להחליף. אז נסעתי, רגע, ישנת תוך כדי שלא היה אינטרנט? זה לא הפריע לך לישון? מה קרה? אני מחובר לרשת? לא, אצלי ישר הטלוויזיות מתנתקות, הכל כאילו, הכל נופל כשאין לי אינטרנט. אוקיי, כאילו, okay, אבל האשמתי, מה זה קשור? לא יודע, טוב, כן. כן, okay, אבל לשנתי זה תוך כדי שעה. קיצר, החלפתי <קיצר> את האוטבוקס מסתבר שזה לא עבד, אני בשיחות עם אוט וכל אלה, ועד שזה... והאינטרנט שלי עליי ירד, הוא כאילו שלוש דקות עבד, שתי דקות לא עבד, ככה כל הזמן, והייתי צריך עוד להוריד, להוריד דברים לסרטון. אז תוך, תוך כדי, כאילו, אני עורך, מוריד, מחכה שיהיה לי אינטרנט, סיוט, בסוף סיימתי, אני מרנדר, ולא מזמן התחלתי לערוך באפטר ויש משהו באפטר משהו מה זה מציק שאני עוד לא רגלתי, התרגלתי אליו שאפשר לקחת את הטראק את הסרטון שמאלה כאילו, כאילו פחות מאפס כאילו מאיפה שזה ואז אתה כן. כאילו פותח אותו וזה ואין את זה בפרמיר כאילו הוא לא מביא לך ללכת שמאלה אתה יודע שיש אופציה של סנאפ כן. בסדר, לא, אני לא שמתי לב ששמתי את זה, okay. שעשיתי את זה, כי מה שעשיתי, כאילו, עשיתי את החלק שלי, ואז אה, הזזתי ימינה את החלק שלי, ואז הרי אתה שלחת לי את החלק אה, שלך, ואז כאילו חיברתי בהם. קיצר, אז חתכתי את הפתיח באמצע, והעליתי את זה ליוטיוב, כאילו, שזה עוד לא פורסם, ואז אני שמתי לב לזה שהחתך הפתיח. <סת> אז אז השתמשתי בזה במרונדר, הכנסתי את הפתיח, הפעם בפרמיר כדי שזה ירנדר יותר מהר, ותוך כדי שאני מרנדר, המחשב שלי התחיל להשתגע, הקונן, אני הרי עורך על קונן חיצוני, כי שם כל הדברים של הסרטונים, וזה וה... של גיקוורס. אז קיצר, הוא מסתבר שהוא נחבא, אני שומע כזה, כזה ככה, הוא נחבא, משהו קרה לו לקונן, כן, ואז המאווררים, אני צילמתי את זה, בחיים שלי לא שמעתי מאווררים ככה רועשים. אה, קיצר, אז הייתי חייב לכבות, אה, ואז אה, ואז עשיתי ריסטארט למחשב, ואז העברתי את הקבצים כאילו מהכונן, ואז ערכתי, קיצר, סיוט, סיוט, סיוט סתם כאילו עבודה קשה. אבל בסוף אה, יצא, יצא סרטון טוב, אז... אה, יצא, יצא סרטון אני... טוב, ואני חושב שאתם ממש תהנו, אז כמו שאמרתי, לכו. Uh, לכו תלחצו על הפעמון אם אתם לא לחצתם, uh, כי מתברר שזה סופר קריטי פתאום, תוודאו שיש לכם פעמון, כי לדוגמה היש חדשה שיצאה ממש לפני עשר דקות לפני שהתחלנו להקליט את, ה... את הוידאו, uh, ואני רשום לערוץ הזה, לערוץ שממנו יצאה חדשה, ולא קיבלתי את הסרטון כי הבנתי שיוטיוב ביטא לי את הפעמון בערוץ הזה. וזה סופר קריטי, ומזל שמישהו, סופרים, מביא לו קרדיט, סופרים אמר שזה יצא ממש עשר דקות לפני שזה התחיל, וזה סופר מגניב וסופר חשוב. נעבור לזה, אנחנו נקפוץ לזה? אפשר לקפוץ לזה? זה נאמן ממש... בסוף. אבל בוא ננסה לקפוץ לזה, אם אנחנו... יש דברים יותר תכופים. בוא ננסה לקפוץ לזה, אם אנחנו כבר שם אם אנחנו כבר שם. אם אנחנו, טוב, אני שמח שעשינו את זה כזה ספונטני. אם כבר מדברים על מה שזה... לאחרון? לאחרון אחרון? כן, כן. אם אנחנו כבר מדברים על זה, ממש עשר דקות לפני שהתחלנו, יעשה סרטון של DC, אופישל של DC, בערוץ יוטיוב. שוב, תודה רבה לך, סופרים, קרדיט לך, לא הייתי שם לב לזה בחיים, כי יוטיוב הוריד לי את הפעמון מערוץ של DC, מאיזושהי סיבה. יצא סרטון של שתי דקות של מאחורי הקלעים של הסדרה החדשה בנטפליקס של סנדמן, שרואים את ניל גיימן על, ה... על הסט, מדבר על הארט דירקשן, רואים את הסט, רואים כמה דברים, רואים את העורב, כאילו רואים כמה דברים כזה מההפקה של סנדמן. ואחד הדברים הכי מעניינים שהוא אמר, שניל גיימן אמר בסרטון הזה, שהסדרה הזאת היא נוצרה על ידי אה, חובב, חובבי, על ידי אה, מעריצי סנדמן למעריצי סנדמן. אה, וישר אחרי שהוא אמר את זה, הראו את אחד הסטים שאני לא בטוח מה זה, אני מנחש מה זה, אני חושב שזה הכלא, שזה הכלא של אה, דרים בווליום הראשון, אני חושב שזה זה, לא יודע מה זה היה. אבל הסט נראה כל כך טוב. באמת, הכלא, אני באמת חושב שזה הכלא של דרים. הכלא עצמו, העיצוב שלו כל כך, אין לי משהו אחר להגיד חוץ מהעיצוב שלו הוא, הוא, הוא סנדמני. באמת, כאילו, סנדמן תפור שם על העיצוב של הסט. וזה גרם לי להיות מה זה הייפ לסדרה. כאילו, אני חייב להגיד שהסרטון הזה, השתי דקות של המאחורי הקלעים גרם לי להיות הייפ לס, לסדרה יותר ממה שכל טריילר היה יכול לעשות. Uh, וזה מדהים. זה מדהים, אם לא ראיתם עדיין את המאחורי הקלעים, לכו. זה כמו שאמרתי, זה יצא עשר דקות לפני שאנחנו עושים בלייב את הפודקאסט הזה, אז לכו, לכו תראו את זה, זה מגניב, זה שתי דקות סרטון. זהו. עכשיו אפשר לחזור לחדשות uh, בסדר שלהם. אז בוא עכשיו נלך אחורה. כן. אז איזה דברים דחופים יותר מסנדמן יש, דניאל? אז בוא אני אגיד לך. אז יצא חדשות של להקות ניימור, והרבה זמן כבר היו שמות שניימור יהיה בבלק פנטר 2, ועכשיו זה לא בטוח שזה יקרה, בגלל כל הדברים שקרו. עכשיו זה בלק פנטר וואקנדה פוראבר. עוד לא בטוח אם זה באמת הוא יהיה שם. אבל יצא חדשות של יקוטו, ולפי מה שהייתי, זה עדיין בגדר שמועות ולא משהו רשמי, אבל יש באמת כאילו, אה, הרבה מהעיתונאים החשובים אומרים שזה כנראה נכון, כאילו זה, יש מאחורי זה משהו, זה לא סתם, וקיצר מי שהם ליהכו זה האמת אה, שחקן די מוזר כאילו של ניימור. אה, אני מכיר אותו, קוראים לו, אה, שמע השם שלו קשה, אה, תינוק אורטה. אני לא יודע אם אני אמרתי את זה נכון, תגיד, עכשיו אתה יודע איך אני מרגיש. לא, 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 אני הרבה יותר טוב ממך בשמות, זה קשה מבחינת. הנה כתבתי, הנה בוא תקריא בבקשה. מה זאת אומרת, הורטה נכון? הווירטה. הוירטה, כן, הוירטה. קיצר, אני מכיר אותו באמת מנרקוס מקסיקו, הוא היה שם דווקא ממש טוב. לא יודע אם הוא כזה מתאים לניימור, וגם לא יודע. טיפה מוזר, טיפה מוזר. נאם ברור מהדמויות האלה שאתה לא בטוח גם איזה... כאילו... לא... איזה קבוצה אתנית הוא נראה, הרבה פעמים נראה אסיאתי כזה? לא, כן, זה לא באמת משנה כי הוא yeah. אטלנטי. אז זה לא באמת משנה. כן, רק טיפה מקסיקו לא הכי קשור לים. אבל... למה? אתה מתאר לעצמך שמי שמבלה כל הזמן בים יהיה שזוף. מה? כן, אבל לא סתם להקו את ג'ייסון ממוא. שהוא גם כזה לא ניו זילנד כאילו מהוואי כזה. כאילו זה לא היה אייגר אי נכון לא יותר גולשים גל. כאלה אמיתיים. כאילו כן... גולשים גולשים כאלה. כן רק לא קליפורניה וכאלה אלא אתה יודע הוואי וכאלה. כן, קיצר כן. אה, ממה שראיתי הוא אה, אחלה שחקן לא יודעת כמה הוא מתאים. הוא נמור הוא דמות מאוד סמכותית כזאתי. War, <ula prediction> מאוד, סמכותית. מאוד סמכותית אז אני, אני לא בטוח ממה שראיתי בנרקוס שיש לו את זה, uh, אז נראה. אוקיי, מעניין. טיפה מוזר אבל יכול להיות טוב, הוא שחקן טוב. אני לא מכיר את השחקן, מה שכן, אני חייב להגיד שנימור בקומיקסים, תיארת את זה יפה, הוא דמות סמכותית, אני אפילו אגיד יותר, הוא דמות עם נוכחות בכל... קומיקס שנימור נמצא יש לו נוכחות כאילו אני לא רוצה להגיד כריזמטי כי זה כריזמטי לצד הלא טוב אבל הוא ממש ממש כריזמטי ו... ובאמת הוא פשוט מאצ'ואיסט כזה אני לא מכיר אני לא מכיר את השחקן אז קשה לי להגיד אבל כשאתה רואה את נימור אתה אמור שיהיה לך איזה ריאת, ריאת? יריאת? כבוד אני אומר את זה נכון. כן. יריאת, יריאת כבוד. כבוד כן. Um, אז אני לא, לא בטוח לא יריע, לגבי זה. יראת כבוד, כבוד. תודה רבה, זה מה שקפשתי. Um, אז אני לא יודע, כאילו, מה ששלחת מנרקוס ממש לא עוזר לתדמית שלו. Yeah, um... לא. חייב להגיד שאני yeah. מסתכל עליו אני רואה את רג'שט קוטרפלי. <laughs> זה, זה כל מה שאני מצליח. <laughs> יותר לכיוון ההוא. מאיפה זה? מביג בן? כן. מביג בן, כן. לא יודע אה, למה. שוב, זה שכלית... לא... אני לא חושב שזה משנה מאיזה קבוצה אתנית הוא. כאילו, אם הוא שחור, לבן, אה, מקסיקני הוא זה, כי זה דמות פיקציונלית שיכולה... הוא אטלנטי, אז הוא יכול להיות כל דבר. פשוט אני מחפש שחקן שיש לו נוכחות. אה, אז נראה, נראה. אולי אה, מרוול... מרוול בינתיים לא טעו באף ליהוק שלהם. ב... באף ליהוק. אה... אה, אוקיי, אוקיי. אנחנו לא מחשיבים את זה. אוקיי, כן. אני חושב שאנחנו כן מחשיבים את זה. אנחנו די מחשיבים את זה. אבל תשמע, גם מרוויל ידועים בזה שהם עושים את מהפך מרוול. הם לקחו את קריס פרט והפכו אותו לסטארלורד הם לקחו את אנטמן וגם... כאילו... יש את המהפך המרוול הזה. אולי יעשו גם לא את מהפך מרוול. we'll we'll see, we'll see, we'll see. טוב, נעבור לחדשה הבאה. אז חדשה הבאה היא שדוויין דירוג ג'ונסון פרסם בחשבונות מדיה שלו. Uh, מסתבר, טיזר כזה לסופר פאטס של טיסי. מסתבר, אני לא שמעתי אז, uh, על, זה, זה. על, על זה. דיברנו על זה, דיברנו על זה. באחד הפרוטוקסים. כן, כן. אז כנראה שכחתי. קיצר זה היה טיזר קטן כזה. Uh, הוא קריפטו. ויש שם גם את קווין uh, הארט, יש הרבה שחקנים טובים. ברור, איך ו... זה סרט של גרוק בלי קווין הארט? זה מביא טיפה וייבים של סיקריט פאץ וכל זה, שאני לא אהבתי על זה, אבל אני יודע שמתן כן אוהב את זה. זה לא, אולי זה יהיה טוב כ... ככה. אני ממש מחכה לזה. זה... תראה, כשלוקחים, בוא, בוא, סתם נסתכל על זה. עכשיו אנחנו עוד מעט נדבר על, על סרט כזה, אני לא אגיד מה, אבל כשאתה לוקח, אתה עושה סרט מצויר, לעשות סרט מצויר על בני אדם זה לא מעניין. אתה כל כך יכול לעשות דברים מדהימים בסרטים מצוינים. וואו מצוירים. וואו. לא, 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 לא. זה לא. זה לא לא מעניין לגמרי. זה כאילו, אם אתה כבר עושה סרט מצויר, בוא, תעשה אותו על דברים שאנחנו לא רואים אותם מדברים, או, או רוקדים, או שרים, או זזים באיזושהי צורה. זה כל כך מעניין לראות מה שעושים, סתם, איך קראו לסרט? אה, זואוטופיה? זה סרט כן, מדהים, אוטופיה. כאילו. לוקחים, לוקחים עולם שלם, עושים יקום שלם, שמשנים אותו, בדיוק כמו הסרטים שאנחנו אוהבים, שהם סרטי גיבורי על. לוקחים יקום שלם ומשנים אותו, נותנים לו חוקים אחרים לחלוטין, אה, עם חיות ודברים כאלה, ואפילו בוא תעוף קצת יותר רחוק מזה, אה, וזה עושה את הכל מאוד מעניין. אז אתה לוקח כלבים ועושה אותם גיבורי על, או פץ, לא משנה, חיות מחמד, ועושה אותם... ג... אני מת על זה. אני, אני חושב שזה שימוש כל כך נכון בז'אנר, כאילו, בז'אנר שנותן לך כל כך הרבה חופש, שזה תמיד מדהים אה. אותי. יש פה שטיק, וזה יכול להיות אחלה, אתה יודע, כחיות עם כוחות על. קריפטו, מי שלא יודע, הוא הכלב של סופרמן, <אח> הוא יכול לעוף <אח> וכל השטויות האלה. <אח> העניין הוא שזה, הסיפורים האלה לפעמים טיפה יותר מדי מסתמכים על השטיק שלהם ואז שוכרים לעשות סיפור טוב. לדעתי זה מה שקרה ב-Secret Life of Pet. רגע, <אח> השטיק <אח> זה, <אח> <כזה, אח> <אח> <אח> זה שחתול <אח> זה דבר חמוד כאילו? שלא משנה איזה סרט האלה של חתול לפייסבוק תקבל מיליון לייקים? זה מה שאתה אומר? כן, אבל זה לא הופך את זה לסרט טוב, אתה יודע, צריך סיפור פה. אני מסכים, פה. אני מסכים, לא, זה מאוד מאוד חשוב. זה רק, זה רק חלק קטן מאוד מהז'אנר שאתה לוקח אה, אה, משהו יצירתי, אתה גם צריך לעשות מזה מאוד מאוד מעניין. בדיוק כמו שעושים בטו היסטורי, לדוגמה. שלוקחים באמת ז'אנר מאוד מאוד מעניין, הסיפור שם הוא לא על בני אדם, אלא הוא על אה, צעצועים, ובאמת עושים את זה טוב. נכון, צריך להשקיע הרבה בשביל לעשות את זה טוב. בקיצור בואו נחכה, כרגע יצא טיזר כזה, יותר כזה, בואו תראו, לא ירד לא, לא סצנות מהטרט או משהו כזה, אז נחכה ונראה. נחכה ונראה, שוב, זה כמו שאמרת זה תלוי בסיפור טוב, יש להם שם פוטנציאל ממש מגניב, כי זה לא רק Secrets Life of Pets שיש שם כאילו שטיק ואז נופלים לתוך השטיק הזה, יש פה עולם מאוד רחב שהם יכולים להשתמש בו, וזה יכול להיות ממש כיף, שכזה מדי פעם גיבור-על מגיע ומתקשר, כאילו, יש, פה, יש להם פוטנציאל למשהו ממש כיפי וממש טוב. מספיק כן, שירוא כן. את סופרמן נראה. לוקח אותו לעשות פיפי. כן, כן, כאילו, אתה מבין... בבגדים רגילים, וזה יכול לקרוע מצחוק. אתה כאילו מבין? יש, פה כל, לא את דברים, את יש כל... פה כל כך הרבה דברים, יש פה כל כך הרבה סצנות שאפשר לעשות עם זה טוב. נראה, בוא נראה, בוא נראה מה, יש לנו תאריך יציאה לזה? לא, אני לא ראיתי, כאילו... זה בטח 2022 כזה. אם לא 2023. טוב, אני גם לא ראיתי את הטיזר הזה, אז אחרי הפודקאסט אני אראה אותו. זה עוד שניות כזה של, אתה יודע, רואים אותו אף כזה, לא משהו חשוב. עדיין. טוב, נעבור לחדשה הבאה. זה יעשה ב 22 כאילו. 2022. אז שנה הבאה כזה. חדשה הבאה. ממש כמה דקות לפני שהתחלנו את הפודקאסט הזה, יצא טריילר חדש לספייס ג'ם. רק קטעים חדשים, כאילו, טיפה רכיב, זה לא, זה היה טריילר טריילר. לא יודע, כאילו, בוא תגידו מה אתם חשבתם. מתן, בוא תתחיל אתה. כן. ספייס ג'ם זה סרט ילדות. באמת זה סרט ילדות. אני אגיד לך משהו. ספייס ג'ם הראשון, בגלל שהם לקחו את מייקל ג'ורדן, בתקופה שהוא היה ענק, כאילו, ובאמת, אני, אני לא אוהב כדורסל, לא אוהב כדורגל, לא כל כך אוהב ספורט, חוץ ממשחק אחד מאוד מאוד ספציפי. ועדיין הייתי בגיל הזה הולך עם חולצות, עם, עם, עם גופיות של ג'ורדן ושל הבולס ועם כובעים, כי, כי זה היה... כל הזמן דיברו על זה. ופתאום עולה לאקרנים, כאילו, סרט עם מייקל ג'ורדן ועם לוניטונס, שבאמת שבתקופה הזאת לא היה יותר מצחיק מלוניטונס. ואני באמת באמת אהבתי את הסרט הזה. אני אגיד שהסרט השני שיצא, נכון, יצא הסרט השני, אני אפילו לא זוכר איך, אה, כאילו מה בדיוק היה שם, הוא היה נורא נורא משעמם. אני לא זוכר לא שיצא, יצא שני. יש, יש עוד, אה, לא משנה. הספייס ג'ם הראשון היה נהדר, לפי מה שראיתי בטריילר הזה הם שמרו מאוד על ההומור, העלו מאוד כמובן את הרמה של ה-CGI ושל ה-Live Action והכל. לדעתי נראה מדהים, אני, אני באמת מצפה לראות את זה. אני בטוח שזה יהיה מהיר ועצבני, אין לי ספק. זה יהיה מבחינת okay. סיפור, זה יהיה רמת מהיר okay. ועצבני. לפחות, אמר, לפחות אמרת את זה, סבבה. לא, לא, ברור, ברור, זה ברור לי, אבל, אבל משהו שם חייב להיות מאוד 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 טוב, וזה מה שהם יעשו מעבר ל, ל... מה שהם יעשו עם המכוניות, בוא נגיד את זה ככה, אם אנחנו משווים את זה למהיר ועצבני. תראה, אני לא שונא ספייסג'ר, אוקיי? אני מאוד מאוד אוהב ספייס ג'ם. הסרט הראשון, מאוד מאוד מאוד. מתי פעם אתה צפית בו? או גם אתה, מתי? מזמן, מזמן. לא, באמת מזמן. שמזמן. אתה צודק. זה מזמן. לא, זה לא... אז זה, לא... אז זה לא... עניין אם זה עניין של נוסטלגיה, לגמרי. או אם באמת נצפה בו עכשיו, לא, זה לא, זה יהיה, לא רק נוסטלגיה. שום? זה נוסטלגיה פלוס לוניטונס. לוניטונס מזמן לא ראינו דברים מהם. אני שואל אם הוא טוב. עדיין טוב, כאילו גם עכשיו, אם תצא בו, הוא באמת יהיה מצחיק. לא, הוא לא יהיה טוב. לא, אין ספק שלא. כאילו ילדים, ילדים שהיום לא ראו עדיין ספייסג'ם. אני אגיד לך מה, אני פשוט לא מבין למה צריך את זה, כי ספייסג'ם בא, אמר, עשה, אנחנו דיברנו על זה, דיברנו על זה באחד הפודקאסטים הקודמים שכבר היה, כשהיה הטריילר הראשון, הוא בא, אמר את שלו, עשה את שלו. אז בוא שנייה, אני אקח את מה שאמרת. אני לא מבין. בוא שנייה, אני אקח את מה שאמרת, ובוא שנייה נשחק עם זה. יש סרט שלדעתי כולכם מכירים וכולכם אוהבים וכולכם יודעים כמה הוא מדהים, זה רוג'ר רביט. וזה okay. סרטים שבאו על חשבון, נקרא לזה, הם לקחו, הם גנבו את כל הרעיון של רוג'ר רביט של חצי אמיתי וחצי אה, מצויר. ורוג'ר רביט זה סרט שאם היום היה יוצא רוג'ר רביט 2, אה, אני בטוח שלא הייתי הולך לראות אותו, כי אני יודע שזה היה הורס לי את רוג'ר רביט. אבל ספייס ג'ם זה לא סרט שאפשר להרוס זאת אומרת, אין שום בעיה שיוציאו היום 18 ספייס ג'ם גם, בשביל ילדים קטנים שנולדים עכשיו, כאילו ילדים שהיום בגיל של לראות את זה. אני חושב שזה סרט עם הרבה מוסר וסקייל, סרט לא רע בסך הכל, ובשבילנו, שזה נוסטלגיה, זה יכול להיות סרט מאוד מאוד מעניין. זה מה שאני חושב. אני לא רואה שזה עושה נזק. האם זה יהיה טוב? אני... בספק. אם הוא יהיה טוב? נראה. זה נכון, אתה צודק נכון לגמרי, זה לא, אני לא בעד שזה לא יצא, כי מה אכפת לי, למרות שזה אולי, טוב אני לא יודע, אני, אני מאוד חצוי, אם זה יהיה סרט טוב, yeah. מעולה, הטריילר היה לא, נחמד, הטריילר כאילו, היה נחמד, אבל אני לא בטוח שזה יהיה סרט טוב, yeah. שוב, אני לא חושב שיש סיבה להוציא את ספייס ג'ם, אני חושב שהיה לסרט הזה ממש קטע, הוא בא ואמר מה זה, בשביל לא מה להוציא עוד דאפי אחד, לא התגעגעת לדאפי דאק ול... ול ולא לא התגעגעת אליהם? שמה, כאילו באמת אני לא התגעגעת אליהם? ראיתי, אני גם ראיתי השבוע את הריאיוניון של חברים, ואמרו oh. ב... בריאיוניון של חברים משהו סופר חכם, שאני מסכים לכל כך הרבה סדרות, סלש סרטים, סלש קומיקסים, סלש מנגות, סלש אנימות, כל דבר ever. שאלו אותם, שאלו אותם בריאיון, האם יש סיכוי שנראה עוד פרק של חברים? ואז היוצרים של הסדרה והכוכבים של הסדרה, כאילו כל החברים, אמרו ביחד, לא, הסדרה נגמרה בכך שסגרו את כל הסיפורים, לא רק שסגרו עוד את כל הסיפורים, פור... הם סגרו אותם טוב, כאילו, סגרו זה אותם מה שהם טוב, דיבו. בשביל, כן, שהם סגרו בכוונה בש... טוב. בשביל לעשות עוד פרק, צריך להוציא אותם מההפי אנדינגס שלהם, ואז זה פשוט, זה פשוט הורס את הנקודה, שזה חברים, שמה שהיה כל הסדרה בנתה את כל התהליך הזה. אז בשביל מה? והם אמרו, לא, דבר כזה לא יקרה. SpaceGם זה בדיוק אותו דבר. היה שטיק עם מייקל ג'ורדן, כאילו מייקל ג'ורדן הכוכב, לא יהיה עוד מייקל ג'ורדן בעולם הזה. שוב, אני לא רוצה לדבר רק על SpaceGם, כי באמת SpaceGם זה סרט טוב. אבל הרבה הרבה סרטים אחרים. יש סיפורים שאתם... Gravity falls, אגב, אני חולה על Gravity falls, בדיוק אותו דבר. בא, סיפר, אמר, וזהו. וכאילו, הוא סיים את העבודה שלו. אז אני לא יודע, אני, יש לי קצת אנטי לדברים שמוצאים, אבל זה... טוב, בוא, בוא, בוא נראה. בוא נראה. אני לא נגד. אם אנחנו <אף> נלך לראות... בשביל הנימי טונס, אני באמת יענה לראות את זה. אבל בוא, אני בטוח שהסיפור לא... לא ייאמן. בואו נעבור לחדשה הבאה. מה החדשה הבאה, הבא. דניאל? הבאה היא משהו שאני ממש אהבתי okay. אז מי שלא יודע לי הכו את ג'נסון אייקלס בדה בויס אז הוא ישחק את סולג'ר בוי ויצא גם תמונה שלו וזה כזה הוא סוג, סוג של קפטן אמריקה שלהם ביקום הזה okay, okay. וזה נראה טוב אני קודם כל מי שלא מכיר את ג'נסון אייקלס הוא שיחק בסופרנטשורל Mm -hmm. עונה אחת עד חמש, מאסטרפיס. פשוט, אני, אני לא יכול לאהוב יותר את הסדרה הזאתי. הוא, הוא מדהים שם, הוא מדהים שם. אני יכול לשאול שאלה? כן. למה לקפטן אמריקה ולסולג'ר בו יש מגן? כאילו, הם אמורים להיות חיילים. לאיזה חייל יש מגן מרגע שהווייקינגים נכחדו מהעולם? או, לא שאתה שואל, מתן. כן, זה סליחה, לאימפריה גיזנטית. למה, לקפטן אמריקה, למה אב... לקפטן אמריקה ולגיבורים אחרים יש מגן? נכון. כי ההתקפה הכי טובה, היא הגנה. הגנה. אוי אוי אוי. כי אוי אוי אנחנו אוי. לא תוקפים, זה, זה המנטליות של המגן של קפטן אמריקה. הוא לא תוקף אנשים, הוא רק מגן על עצמו, והוא יעשה הכל... בעזרת זה שהוא הכל... זורק את המגן שלו לכיוון אנשים. והוא יעשה הכל בשביל להגן על הדברים שהוא מאמין בהם, אבל הוא אף פעם לא יתקוף מישהו אחר. זו תשובה יפה, אני חייב להגיד שאני מקבל אבל מה, לא צפית בסרטים? כאילו, זה מאוד... אבל זה מה שמסבירים בהרבה מהקומיקסים של קפטן... אמריקה. אני לא ראיתי את זה. אתה יודע מה, תמיד היה לי מוזר, כאילו, וזה... אני... שיחקתי פעם ב אליינס המשחק של אני הנוכמים, כן. משחק ישן, אחד המשחקים הכי אהובים עליי, ושם לקפטן אמריקה יש יכולת להשת... להשתלט על המסלול של, ה... של המגן שלו, אחרי שהוא זורק הוא יכול כזה סוג של עם כוח המחשבה <אנט> אני לא זוכר איך זה הולך במשחק ואני נכון. באותו זמן לא, לא קראתי כל כך קומיקסים כאילו שם ממש הכרתי אותו בפעם הראשונה וגם אתה יודע מסדרה של ספיידרמן וכאלה שהוא מופיע. בקיצור אני חשבתי בגלל המשחק הזה שהוא יכול לשלוט כאילו במגן אבל uh, מסתבר שלא. אין לזה ביסוס כאילו לא אין לזה ביסוס זה סתם כאילו פונקציה מאוד מגניבה במשחק. כן, קיצור, זה, זה, זה מגניב, בוא'נה, זה ממש מגניב לראות שהשחקן מסופר מסופרנטרל עדיין yeah. חי וקיים. אני לא ראיתי כלום ששניהם עשו מאז בכלל, אז... <אז> האמת זה. שהוא היה מועמד גם לסטיב רוג'רס, והוא בסוף לא בחור בו, ולפי... יש, בו כ... משהו, יש כ... פה משהו, ולפי השמועה, ש... היא, היא ש... שלא קיבלו אותו, אמרו לו, שמע, אם אתה רוצה אתה יכול להיות אוקיי, והוא אמר, לא, לא, אני לא. לא. לא רוצה להיות אוקיי. לא, לא, אני לא רוצה להיות אוקיי. אני לא מבין. אני לא מבין למה יש לכולם נגד אוקיי, באמת. לא יודע, אני גם לא הכי הבנתי, אבל סבבה. סבבה, סבבה. נראה לי דברים נפלו, איך שהם היו אמורים ליפול. אבל זה מגניב. אגב, הוא גם הקול של רדוד, של ג'ייסון טוד. אה, נכון, זה ידעתי את זה. שם אני מת עליו. הוא ממש טוב שם, נכון? אתה צודק לגמרי. שכחתי מזה לגמרי. Uh, הוא ממש טוב שם. זה, זה ליוק ממש מעניין. אני אגיד את האמת, זה בעונה שלו של דה uh, בויז, נכון? כן, okay. כן. Uh, אני, אני אגיד את האמת, חשבתי שאחרי עונה 2, כאילו yeah. זה יתחיל להידרדר קצת, אבל עכשיו, כאילו, אני לגמרי הייפ... Okay. בואנה, יש הרבה דברים ש... שעושים הייפ בשבוע האחרון, איזה יופי. מגניב okay. ממש. אוקיי, uh, okay, טוב. בוא נעבור לחדשה הבאה. אז יצא תמונה ראשונה מהסט של אינדיאנה ג'ונס 5. לא אה, נכון. כן. תמונה באמת? מהסט אה, לא רז כזאת מישהו צילם. אין פה יותר מדי לא. מה לראות, אבל אמרתי נראה את זה. אה, אוי מישהו אוי רוצה לא. לראות סבא הרץ? אוי ואבוי, או או גם רואים שעתי. את הכיפולים של הבטן? או... אוי ואבוי. לא שאני עושה בודי שיימינג לאף אחד, כן. אבל לראות את אינדיאנה ג'ונס. מה? הוא יהיה בן 80. תקשיב, המכנס כל כך רופף. יש לו מקל, כאילו? הוא צריך לרוץ, הוא צריך לקפוץ, הוא צריך, אתה יודע, לעשות כמו טרזן כזה, הוא צריך לעשות דברים, כאילו. אין, אין לנו פה. משהו נגד אנשים מבוגרים, כן? כן, פשוט... אנחנו uh... לא עושים בדי שיימינג. פשוט... Uh... שמע, אפשר לעשות סרטי אקשן <אנשים> עם אנשים כאילו מבוגרים מאוד, אבל כשיש נשקים, כשיש אה, משהו שהם יכולים להשתמש מה? בו, מה? אבל כשאדם שם נושא סרטים. כן. צ'קי צ'אן כבר איזה בן 100 והוא עדיין עושה סרטים. כן. אבל פה... טוב, לא יודע, נראה. אני רק אגיד שבמשך שנים על גבי שנים היו שמות שהם רוצים uh, ללהק מחדש את אינדיאנה ג'ונס והיה דיבור ממש גדול uh, שהסרט הבא של אינדיאנה ג'ונס יהיה פלשבקים הוא יהיה כאילו החלקות הסרט של uh, שחקן חדש שיהיה אינדיאנה ג'ונס בשנות ה-30 וכאילו את טריסון פורד כזה שהוא נזכר במה שהיה ואז הסרט הבא כאילו זה, זה יהיה סיפתח כזה ל... אינדיאנה ג'ונס חדש בשלוט השנתים. כן, 14. אתה רואה את זה 40? עובד? כן, אחרי כן, שאנחנו ובמשך... לא רואים לנו? אחד, שתיים ושלוש ואנחנו יודעים איך הוא נראה צעיר? כן, yeah, זה... לא יודע אם זה היה עובד, אבל אני, אני חשבתי אם כבר עושים אינדיאנה ג'ונס זה אופציה יותר נראה לי הגיונית. היה דיבור שקריס... קריס פרט יחליף אותו ואני דווקא אהבתי את הרעיון הזה. כן, אבל הם אמרו שזה בחיים לא יקרה, כאילו גם שווילברג וגם אריסון פורד אמרו יש רק אינדיאנה ג'ונס אחד זהו אולי זה יהיה טוב, אולי זה אני לא עושה בדי שיימינג, אבל לראות את אינדיאנה ג'ונס בתמונה שאתה הבאת... אתה יודע איך הסרט יתחיל? איך? כמה ילדים שיחקו בכדורגל בבית ליד? יעוף הכדור. אוי, בדוק, בדוק, לתוך, <laughs> לתוך החלום, ה... והוא יצא כן. כזה. ילדים ארורים, תתרחקו מהמתשעה שלי. <laughs> האמת, זה קרה לי לפני שבועיים, פתאום אני רואה, השער היה פתוח, כאילו, של הבית שלי, ואני רואה פתאום ילדים ככה מסתובבים... בתוך הבית, כאילו בחצר, מסביב לאוטו שלי. זה אומר, היה אה, כל כך ברור שלא, להם שלא צעקו עליך, כאילו היה כל כך ברור שזה אתה צעקת על לא, לא צעקתי לו כלום. <laughs> אז, <laughs> אז קיצר, מה שקרה, אז אני בא, בא, בא כאילו אליהם, ואז הוא אומר, אה, נפל לכם הכדור, לעזור לכם? ואז הוא אומר, איך ידעת שנפל לנו הכדור, אתה כוח שלו את המחשבות? דניאל הוא בפנים, הוא בן איזה 80. נכון, יש את המבוגרים האלו ברחוב שצועקים על אנשים כזה שעושים דברים קצת מעבר לנורמה, אז דניאל הוא כזה. לא, אני הייתי נחמד, יצאתי לעזור להם. לא, לא, אני אומר בכללי, בלי קשר ואז לפני שהם הלכו, נתן להם את הכדור ואמר להם, תיזהרו לא להוציא למישהו עין עם זה. לא, הייתי נחמד. אגב, מה שמצחיק להוציא למישהו עין עם זה, ראיתי השבוע, יצא בנטפליקס מהיר ועצבני הובס ונד שואה, ראיתי את זה עוד פעם, והיה שם את הבדיחה על איך דוקרים מישהו עם לבנה, סתם הזכרת לי להוציא עין עם כדור. איך דוקרים מישהו עם לבנה? מתברר שזה ממש קל, זה מה שאומרים בסוף הסרט. אה, אוקיי. טוב, נעשה את זה. כן, דניאל okay. אל תנסה את זה על ילדי השכונה. בגלל זה אנחנו לא מפרסמים איפה דניאל גר, לא בגלל שום דבר אחר, כי אנחנו מפחדים לשלומכם. בגלל זה. לא. <laughs> טוב, חדשה הבאה. חדשה הבאה היא שליהכו את שחקנית הקול של ספיידר וומן ב... בסרט ההמשך של אינטוד בספיידר ורקס. וליהוק די מעניין. באמת קוראים uh... לזה שחקנית קול זה לא מדובבת? מדובבת שחקנית מה... כל בויסה זה... טוב, אוקיי, חשבתי שזה, אוקיי, כן. אה. אה, כן, אז השחקנית היא, איך קוראים לה, איזה איזרה. אה, אני מכיר אותה, כאילו, אני מכיר אותה שחקנית ואני יודע שהיא שיחקה בכמה דברים, אבל איכשהו אף פעם לא יצא לי לצפות בסדרה שלה. יש של לה סדרה ב-HBO שהיא כותבת, מפיקה, מביימת וכאלה. שמעתי עליה הרבה הבנתי שהרבה אוהבים אותה לי לא יצא לראות לראות אותה ואין לי מושג גם איך היא נשמעת אז אין לי מושג איך היא נשמעת אנחנו יכולים לשים אותה שנייה ממש לאיזה מילה מישהו יכול למצוא את זה מישהו יכול למצוא סרטון שלה אומרת ממש משפט ונשמע כולנו באיזה כי ג'סיקה דרום ג'סיקה דרום אני אומר את זה נכון ג'סיקה דרום למה פתאום זה נשמע לי זה מוזר. ספיידר וומן היא דמות סופר חשובה שעדיין לא הייתה על המסך הגדול, כאילו אני מאוד אוהב את הדמות, אני לא מבין איך עדיין לא השתמשו בה. הופה, מישהו מצא? דניאל, אתה מצאת? בואו, מה, נשמע בלייב איך היא נשמעת? לא יודע אם אפשר לעשות ב... מתן, אפשר לעשות? אוקיי, אי אפשר זכויות יוצרים וכאלו? כן, זהו, זה היה בלאגן. אולי זה, אבל בוא נשמע רגע כולנו. ברגע זה, איך היא נשמעת? אבל אני לא יכול, כי אם אני אשמע אז... זה... לא, רגע, שנייה. אני לא בטוח שאני אוהב את איך שהיא נשמעת. <laughs> אני... זה... יש לה קול זה... מחוספס כזה. יש לה קול... רוצה בכל זאת שאני אשים? בזה? ב... לא, אתה לא... יכול לשים למשפט. <laughs> למשפט. רגע, אז שנייה, נשים למשפט. <laughs> אנחנו מסתכנים כאן בשבילכם. שקט. בשבילכם, hey, הצופים. אוקיי, oh, <laughs> yeah, שמתי oh, oh. למשפט. סיימנו בקוויישטים. Uh, יש לה קול, כל... לא יודע אם הייתי אומר מחוספס, אם דיברנו מקודם על זקנים, יש לה קצת קול של סבתא. יש לה קצת... אני לא עושה שיימינג! אני לא עושה שיימינג. רגע, <laughs> אבל אתה שוכח... אבל אתה שוכח שהכל שאתה עכשיו מדבר בו, זה לא הכל שמופיע בסרטונים של יגאל. זה... את... לא, לא, אבל לא, יש... אני, שנייה, יש... שנייה, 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 דוד. אל תעזר. שנייה. אני מקודם שאלתי את דניאל, ועכשיו ירד לי האסימון, אתה צודק במאה אחוז שאתה קורא לזה voice sector, כאילו... זה, זה לא סתם, זה באמת... מישהו שמשחק עם הקול שלו, זה לא סתם כאילו דיבוב רגיל. ברור, אבל יש איזשהו, גם אם הוא שחקן, גם אם הוא מדובב ממש ממש טוב, נגיד מרק המיל, מעבר לזה שהוא שחקן מעולה, הוא מדובב מדהים, ואני חושב שמרק המיל ודורו בייקר, דורו בייקר, אז זה שמדובב את The Last of Us, דרו בייקר? לא, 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 משהו בייקר, משהו בייקר. טרוי בייקר, תודה רבה. סופרים, תודה רבה. טרוי בייקר ומרק המיל הם המדובבים הכי טובים שיש ever. יש עוד אחד, זה שעושה את נפן דרייס. גם. לא משנה, עכשיו שאני חושב שזה יש מדובבים ממש טובים, אבל כל העניין במדובב טוב, שהם יודעים לעשות תנודות בכל, אבל עדיין, יש בסיס לכל, יש דברים שמרק המיל לא יכול לעשות וטרוי בייקר <אח> יכול לעשות. <אח> בגלל בייפן, שיש בסיס, כן. ביפן יש המון, כאילו ביפן להיות ווייס אקטור זה מקצוע מבוקש, כאילו זה לא, זה, זה ממש מקצוע מבוקש. כן, זה ממש מקצוע <אח> מבוקש ביפן. <אח> יש סרטון של שחקנית כל, נראה לי, היא שיחקה נגיד את מיסה מדפנוט. ויש לה הקול הכי גבוה ששמעתם, כאילו, נשמע כאילו היא, אתה יודע, שעפה עליום כזה, וראיתי ראיון שלה שהיא כזה מדברת, ואז כזה אומרים לה, תשמעי, את נשמעת כאילו ממש עם קול גבוה, איך אח, את עושה דמויות שונות, ואז היא כזה פתאום עושה קול עבה שונה לגמרי, כאילו לא בא מאותו גוף, כזה עם טון שונה, וזה היה די מדהים כזה, סרטון די מפורסם. כן, אז זהו, אז יש, אז יש uh, מדובבים שהם יודעים לעשות דברים מפגרים עם הכל, אבל רוב המדובבים, גם מדובבים טובים, עדיין שומעים את הבסיס yeah. שלהם. <אנת> אני שומע... אני אכיר את נולה נוף, הוא גם מצוין. <אנת> נכון, הוא גם ממש טוב. אני שומע עכשיו את הריאיון שלה. הבסיס, אוקיי, ג'סיקה דרו ספיידר וומן, היא אמורה להיות בחורה עם קול כל נעים, כלומר, בהרבה קומיקסים מתארים שהיא מנסה כזה להיות חברתית וזה, ואנשים מדברים איתה, הרבה פעמים היא פסיכולוגית בעולם של מארוול, אגב, כאילו היא מדברת עם אנשים, כי לה בעצמה יש הרבה מאוד סיבוכים, יש בלה בעיה עם, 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 איך להגיד את זה, עם האישיות שלה, בגלל שהיה את כל העניין עם מקרי וזה, אז היא לא בטוחה בעצמה, היא לא בטוחה במי היא. אז הרבה אנשים שמדברים איתה כזה, אז היא מנסה לתת להם עצה. אז אמור להיות לאיזשהו קול חלק כזה ואני לא בטוח שהקול של איזקה, איזה, איזרק, איזרע, אני לא יודע איך להגיד את השם. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה כן, אז אני סומך עליהם, הם יודעים מה הם עושים. כן, כן, גם לא שמעתי שום עבודה שלה, אז לכו תדעו. כן, אני לא יודע אם זה יהיה בחדשות שלנו, אבל הרבה אנשים בצ'אט כתבו לנו להגיד מזל טוב. יש לנו את זה, לא. אז להגיד מזל טוב. אנחנו לא גיא פינס. למייקל ג'י פוקס, אנחנו יודעים שמזל טוב, שמייקל ג'י פוקס עוקב הדוק של הפודקאסט שלנו. אז מייקל ג'יי פוקס. מזל טוב ליום הולדת השמונה... שישים. שישים. כן. אז בן שישים, תודה רבה. אז מזל טוב מייקל ג'יי פוקס, ובזאת נעבור לחדשות הבאות, דניאל. אז אנחנו דיברנו על קואלה ועל אקווייט פלייס שתיים, שבוע שעבר צפינו בסרטים, לפחות אני צפיתי בשתיהם. קיצר, איך שהסרטים יצאו והם הצליחו מאוד בבוקס אופיס. דיברנו על זה אז הכריזו mm -hmm. גם על קרואלה 2 וגם על אקווייט uh, פלס 3 עכשיו uh, בנוגע לקרואלה 2 אין לנו יותר מדי מידע על uh, מי עושה מה עושה אני מניח שזה באמת. אותו במאי mm -hmm. uh, אני מניח בינתיים זה יכול להיות שזה יהיה מישהו אחר בקשר לאקווייט פלס 3 אנחנו יודעים שזה יהיה במאי אחר זה לא ג'ון uh, uh, mm, קרזינסקי הוא, okay, הוא החליט להביא למישהו אחר לבמאי של מאד uh, uh, מי שצפה okay. Ee, צפיתי בו ממזמן אני לא כזה זוכר את הסרט אבל הוא, הוא סבבה הוא סרט טוב ee, כן והוא וה, אני לא בטוח אם הוא גם יכתוב את זה לא נראה לי ואני חושב שג'ון קרזינסקי היא, היא פשוט אי על זה אתה יודע מטרם ההפקה ויש גיח על הסיפור וכאלה ואכפת לו מהפרנצ'ייז הזה אז אני חושב שהוא באמת אי על זה אבל הוא הביא פינת המקום שלו ee, עכשיו מתן uh, שאל uh, אותי עד כמה זה סגור uh, לפני שהתחלנו את הפודקאסט העניין הוא שמכריזים על סרטים כשהסרט uh, הנוכחי בקרנים זה הרבה פעמים זה שיטת שיווק ידועה כשרואים שהסרט מצליח כזה, אז, לא, אז, מאשרים... כן, אז מאשרים את הסרט המשך כדי לתת באז, ואז כזה אם מישהו לא צפה בסרט הנוכחי שעכשיו בקולנוע, ואז הוא כזה שומע, מה, אישרו את הסרט הבא, וואי, זה כנראה טוב, בואו נת... נלך לצפות. הרבה פעמים משתמשים בשיטת שיווק הזאת יותר מדי, ולפעמים סתם, כאילו, גם כשהסרט הנוכחי לא טוב, אפילו אין לו ביקורות טובות, עושים את זה. ואז קורה הרבה פעמים שהסרט הנוכחי לא מצליח, ואז euh, לא עושים כלום עם ההכרזה הזאת. זה כזה פשוט אומרים כן, כזה. כן, בדיוק. אתה יודע, בוא, בוא סתם נסתכל על זה, נגיד, כן, נגיד ואחרי אנד גיים, ביום שהיה יוצא אנד גיים, היו מכריזים שהולך לצאת אנד גיים 2. זה לא, זה, אנשים, זה לא היה גורם ליותר 아, אנשים ללכת לראות. מי שהלך לראות את אנד הלך כי הוא חולה על, על כן, הסיפור אבל הזה. כן, אבל אתה, אתה הולך למקרה. של ה-MCU, הם בנו שם אימפריה של אנשים שייצפו עוד פעם, עוד כל פעם בסרט הבא ובסדרה הבאה עכשיו, כן? אז בואו בוא נלך למחוזות היותר רגילים, לסרטים הרגילים, אתה יודע, אלה שהם לא בנו IP ענק כאילו עדיין. אה, מה שכן, כרגע אני נוטה לחשוב שזה יקרה, כי קרואלה באמת הביקורות ממש טובות, ההכנסות ממש טובות גם בדיסני פלוס, ממה שהבנתי וגם בזה אז סביר להניח שבאמת יהיה קרואלה 2 אלא אם כן אתה יודע פשוט זה לא ילך הפרויקט אתה יודע הוא לא, לא יצבור את הפרויקט תורכה. עצמו כן כרגע אבל אני חושב שהכוונה היא כאילו הם לא סתם הכריזו ובנוגע ל-Quiet Plus 3 אני חושב שהם כבר הם, כבר הם כבר הם כבר עובדים על זה כמה זמן הם כבר שכרו במאי וכאלה. זה פשוט כן, אם, כן, היית כן, לי, אל... אם היית אומר לי שזה יוצא עוד, לא יודע, עוד ארבעה חודשים, הייתי מבין את הצורך לפרסם את זה עכשיו, אבל זה נשמע לי כל כך מטומטם לפרסם את זה עכשיו. לא, תשמע, זה, זה חוויה, <אז> כאילו, מה זה זה, זה, זה פשוט מרקטינג, זה, זה הכל, זה, זה מה שזה. זה מרקטינג ממש נמוך לדעתי. זה, זה פשוט מרקטינג. <אז> תשמע. אני לא יודע כמה זה עובד, אבל פה זה, זה דווקא עובד טוב. אני, אני אגיד לך למה פה זה דווקא כן עובד. כי נגיד אתה לא צפית בסרט, אבל שמעת שהביקורות טובות, שמעת, לא יודע שהוא מצליח, ואתה אומר, אתה כזה אומר, יאללה, בא לי לראות, אני לא סגור על זה, אולי, לא יודע, אתה עסוק וכאלה, ואז אולי אם תשמע, אה, ah, אוקיי, יש סרט המשך, אוקיי, ואולי זה, אתה יודע, מה ש, יודע, יעביר אותך ויגרום לך ללכת לצפות. רוב הסיכויים רוב הסיפורים, לא שאם ש... אני הייתי שומע שיש לזה סרט המשך, הייתי אומר, אוקיי. אני גם ככה לא אזכור עד אז, אני אראה את שניהם כשזה יצא הסרט הבא. תשמע, אני אגיד לך מה, אני, בדרך כלל אני מסכים איתך מתן, באמת, מסכים 100% איתך, זה מטומטם. במקרה הזה, זה פשוט, אני לא ראיתי עדיין... חשבתי שבדרך כלל עם כל מה שאני אומר, אתה מסכים ב-100%, אוקיי. אבל פשוט, לא ראיתי שתיים עדיין, אז אני לא יכול להגיד. אבל קווייט פלייס אחד היה מעולה, קרואלה היה מעולה. ברגע שמודיעים ויש כזה אינסנטיב אה, לעשות עוד פרויקט לדברים שהם כבר טובים, אני תמיד, כאילו זה לא משנה, אני תמיד בעד. כל עוד זה טוב, אז זה טוב. נגיד קרואלה, אני גם אמרתי בביקורת שאחד הדברים שהכי הפריעו לי בסרט זה, ואם אתם לא ראיתם עדיין את הביקורת שעשינו לקרואלה, תיכנסו לערוץ הראשי ותראו. אה... אבל uh, אחד הדברים שהכי הציק לי, זה שניסו לדחוף את זה שהיא קרואלה לכל פינה, והיה אפשר לעשות את הסרט בלי זה שהיא קרואלה. Um, אי אפשר היה, אי אפשר היה, בדיוק, ל... בדיוק כאילו קישור... בדיוק כמו כישור... שעשו בחוואקינג פיניקס, שלא כן, אמרו שהוא הג'וקר. ניסו לקשר את זה, גם uh, איתי אוחיון כותב לנו בצ'אט, בדיסקורד, שיגאל, אתה נשארת לאפטר קרדיט של קרואלה, גם באפטר קרדיט, וואו, יצא לי הרוסי עכשיו, אאפטר קרדיטס, גם באפטר קרדיט, אה, היה... ניסו לקשר את קואלה לסרט המקורי. כאילו, למאה ואחת הגלבים דלמטיים, וזה לא עבד לי כל כך. ואמרתי שזה לא עבד לי וזה הרס לי קצת מהסרט. הסרט מעולה, אגב, אין סיכוי שאתם לא רואים אותו בקולנוע, כאילו, ברמה כזאת. אבל זה, זה הרס לי טיפה. כי ניסו לדחוף את זה, אבל גם אמרתי את זה בביקורת, שאם ממשיכים את זה, ומראים לנו טייק, כאילו, את ה-101 כלבים דלמטיים, מהצד של קרואלה, אני לגמרי בעד, אני חושב שזה רעיון גאוני. אם זה מה שעשו עם סרט ההמשך? אישית? אני חשבתי שקרואלה היה סרט טוב מאוד, אמרתי, אבל יש לי איתו בעיות, חפרתי על זה מספיק. אני לא יודע אם צריך סרט המשך, אני חושב שהוא די טוב, עשה את שלו, אתה יודע, אמר את שלו, ואני חושב שזה... אפשר לעצור פה. אתה לא חושב שיהיה לי מגניב לראות סרט, 101 כלבים דלמטיים, מהצד של פואלה? אבל אתה רואה? אבל... אה, אני לא חושב שזה יעבוד. אני לא חושב שזה... זה פשוט כל כך רחוק, כאילו מי שהיא, ומי שבאנימציה רוצחת כלבים, זה כל כך רחוק. שאני לא רואה איך סרט יכול לגשר ביניהם, ואני לא חושב שזה יהיה סרט טוב, זה טיפה כמו מה שעשו עם אנקין. אתה יודע, בפריקו. כן, הבנתי אותך, אבל שמע, אני פשוט אגיד לך ככה, יש לי חבר טוב. אי טוב ענקין הוא רוצח ילדים, כאילו אתה... יש לי חבר טוב, שאני והוא טיילנו בקנדה על קרחון. וזה היה מקום שכולם תראו על הקרחון הזה. אנחנו מכירים את הסיפור, אתה יכול, אתה יכול כולם, להמשיך, מכירים את הסיפור. כולם היו על הקרחון הזה, ו, והוא מספר את הסיפור, כאילו לקחתי אותו למוות באנטרקטיקה, לכפול למוות והקרחון התנפץ מתחת לרגליים שלנו, והוא ראה את זה בגלל פאניקה. ואני, ואני מספר את הסיפור, הלכנו בשביל על קרחון, כן, עברנו גדר, אבל זה לא כזה נורא. ואתה יודע, הסיפ, זה אותו סיפור. משני נקודות שונות, אצלו זה סרט אימה ואקשן, ואצלי זה פשוט דיסקאברי צ'אנל. אז תחשוב, 101 כלבים דלמטיים, מהצד של קרואלה, זה סרט אחר לגמרי. זה כאילו, תחשוב, הדלמטים היו חייבים להציל אותם, כי, כי מישהו אחר ניסה לתפוס אותם. ומצדם, מהבחינה שלהם, זה נראה כאילו רוצחים אותם. כי הסרט בסופו של דבר מסופר מהצד של הכלבים. מה הכלבים באמת יודעים מה קורה בעולם האמיתי? אז מעניין, מעניין. לא יודע, נראה. לא, דניאל לא בקטע. טוב, נעבור לחדשה הבאה. יכול להיות שיפתיע אותי, אבל... אבל אני כן אגיד äh, בקצרה, אקווייס פר שלוש, באמת, כאילו, äh, השני באמת מביא טעם לעוד. אז äh, אני לגמרי בעד שלוש, ולבנות את העולם. טוב, נעבור לחדשה הבאה. הבא. אז חדשה הבאה. היא יכולה להיות יכולה לאנשים מסוימים. המשחק הבא של God of War, God of War Ragnarok, הדבלופר הכריזו שהם eh, מעכבים את המשחק לשנה. הם החליטו שהמשחק <s Stressful> <Herr> עוד לא מוכן והם <nics> לא, לא רוצים לעשות קראנץ' טיים וכל הדברים האלה, אז הם דחו את זה בשנה. אני אישית חושב שזו החלטה מבורכת. אתה יודע שלא יקרה כמו עם המשחק הזה, לא... איך קראו למשחק הזה, דניאל? לא זוכר. נומן סקאי? נומן סקאי? נומן סקאי? כן, קיצר, למרות שגם במשחק המדובר, דחו אותו גם באיזה שנה, וזה עדיין לא עזר, אז... כן, הסייבר משהו הזה. כן, אני חושב שכולם למדו מהמקרה של סייבר משהו, ולמדו את הלקולה, אני מקווה. כן. ממש פאנק. היה משחק ממש טוב, אני חייב להגיד. כן, אה? כן. ראיתי היום באיזשהו מקום פרסומת שמחלקים אותו במתנה, היום או אתמול ראיתי את זה, שמחלקים, ואני אומר, מה יש לחלק במתנה? כאילו, משחק... תשמע, אני בטוח שכבר יצאו פאצ'ים מפה ועד מחר, וזה משחק מאוד שחיק עכשיו, אני לא יודע. אני... אבל... לך תדע, לך תדע. לא יודע, לא יודע. תשמע, אני בעד... שידחו שמשחקים של דבלופרים שמרגישים שהמשחק שלהם לא טוב, ידחו את המשחק תמיד בעד. מצד שני, יש לנו כמה מקרים שזה לא עשה טוב. אז כל עוד הם לא עושים פולס מרקטים. זה, זה לא הזיק, כאילו בוא נגיד, תחשוב שסייבר פאנק היה יוצא שנתיים, צריך לסייבר משהו. וואו, זה היה נורא, זה, היה... <laughs> זה <laughs> כאילו, היה נורא. זה היה נקודה חיובית, רק היו צריכים באמת לדחות עוד. ודיברנו טיפה על איש שלוש לפני שהפודקאסט התחיל, אחד mm -hmm. הבעיות זה האייפ שנבנה ונבנה ומביא אנשים ל לסף כזה של או שהמשחק יוצא והם כל כך באייפ ושום משחק לא יכול להשתווה לאייפ שלו או שהם דוחים את זה ואז זה, זה כזה הם לא יודעים מה לעשות עם האייפ שלהם. קיצר פשוט תחכו שייצא. אני שונא את נורמן no סקייד בדיוק בגלל הסיבה הזאת, אבל... שמע, אני שונא את נורמן no סקייד. אתה יודע מה הכי עצבן אותי? No. היה את הרעיון שהאבא שה... הגיימד... מייקל no, וכל no. זה yeah. עשה בסטיבן קולבר, mm -hmm. ו... והיה פיצ'ר כאילו, במשחק שכל כך חשבתי שזה מגניב. מה שהוא עשה זה שהוא הביא כאילו לקולבר לשחק, וכל mm -hmm. כאילו הוא כיוון את האקדח על לא יודע זה... על איזה חיה, הוא לחץ על זה ואז זה קרה על, על החיה, בווריאציה על, ה, על השם שלו, על קולבר דיינזור וכאלה, yeah. וזה עשה כזה תמונה, ואמרתי, וואי, זה מגניב. ואז שיצא משחק, ואז אני רואה, אין את זה. הדבר היחידי זה שאחרי שכאילו זיהית את החיה, אתה יכול לשנות, להיכנס למניו שלך, להיכנס לחיה ולשנות את השם שלך, oh, אם אתה ראשון yeah. שמצאת אותה. זה היה כל כך גרוע, כל כך שונה, כאילו... תפסיקו, תדחו. אני, אני שונא שעושים את כן. זה, באמת, שונא. אה, טוב, נעבור לחדשה הבאה, אני אפילו לא רוצה להביא לזה יותר מדי מקום. נעבור לחדשה הבאה. כן. חדשה טוב. הבאה היא ולורנט. האמת שזה נורא ולורנט. מוזר, זה נורא מוזר שאתה מפרסם את זה, אבל כן. ולורנט עם ייצוא אה, בגרסת מובייל. מובייל. כאילו... כן, אנחנו דיברנו על... גם על אייפקס, אז אמרתי... בוא, כן, אה? בוא, בוא, לא זה... בוא, סתם, סתם כאילו ש... שנסגור את, את העניין, סתם שנסגור באמת את העניין, אם יש ז'אנר טוב שחסר מאוד משחקים בשבילו במובייל, זה חמש על חמש. מה ש... אין הרבה, מה... יש לך מה... Call of Duty זה המשחק היחיד היום שיש לך למובייל שהוא טוב, שיש בו אפשרות של Search and Destroy, של פצצה וניטרול של הפצצה <אז> ומשחק שהוא מאוד מאוזן, כאילו 5-5, כי Battle Royale הוא, הוא כאילו אמור להיות מאוזן כי כולם נוחתים עם אפס ציוד, אבל הוא לא באמת מאוזן כי אם אתה נוחת במקום יותר טוב אז יש לוט יותר טוב, אבל יש יותר אנשים ו... וכולי וכולי וכולי. זה באמת okay. משחק שהוא מאוזן, למרות שוולורן טיפה הוציאו אותו מהאיזון, כי ככל שאתה משחק יותר, אתה באמת לומד את הטכניקות היותר איכותיות של כל uh, שחקן. זאת אומרת, זה לא כמו קאנטר uh, סטרייק, uh, שכולם מתחילים בדיוק באותה רמה. וחסר היום משחקים כאלה של חמש על חמש, נקרא לזה יותר אפילו משחקים חברתיים. זאת אומרת, זה משחק שבאמת דורש... שיתוף פעולה של כולם, איזשהו שיח מינימלי בין כל השחקנים, משהו ששוב, בבטל רויאל אין, אין באמת צורך, אפילו כשאתה משחק ארבע, כאילו ארבע נגד כולם, אתה לא צריך שיתוף פעולה אמיתי. אה, עולים כולם, כשמישהו נכנס לרכב אז כולם רצים לרכב, כשיורים על מישהו כולם רואים שיורים, כי במפה מראים שיורים, ו, ופה זה, זה משחק שונה, זה שוב, זה, זה כמו קונטר סטרייק. אני, אני באמת חושב ש, שחסר כאלה משחקים. מצד שני, ולורנט הוא פשוט לא משחק טוב. ו... וזה חבל. שמע, אני לא יצא לי לשחק בוולורנט, ראיתי מלא גיימפלייים של זה, כאילו מלא אנשים משחקים. הוא נראה משחקים. מעולה, נכון? הוא נראה, הוא נראה מעולה, כן. אבל הרבה אנשים ששיחקו בזה אמרו, שיחקנו, מצין. כן, כן, אני אה... שיחקתי בו משהו כמו חודש, והבנתי שהוא... אני חושב שהוא... שזה המשחק... עם המיצוי הכי מהיר שאני לגמרי, מכיר. לגמרי, לגמרי. הוא עלה בהייפ מטורף, כי הם עשו מהלך מאוד מאוד חכם כשהוא יצא ראיות. הם uh, הוציאו אותו רק למי שמצליח להשיג קוד מצפייה בסטרימינג של המשחק. זה, זה עשה הייפ מאוד מאוד מטורף על המשחק. וברגע שכולם קיבלו, אז כמו, כמו כל דבר, נשארו הגנג המאוד מאוד רציניים, שבאמת שחקנים מטורפים. ראיתי משחק לא מזמן בא, באי-ספורט, באמת שחקנים מדהימים, אבל אה, אני, yeah. אני לא מת על המשחק הזה. מצד שני, אני אגיד לך תכלס, בטלפון אני מבטיח לשחק בו. אני רק אגיד, אני חושב שזה גם חייב להזכיר. שאחד הדברים שאני שמעתי על ולורנט שלא אהבתי, שיחקתי בו טיפה, זה לא, לא הכי התחברתי, זה כל הקטע של ה... של הסקינים וכאלה, למכור סקין של נשק בדרקון ב-400 דולר, לא זוכר כמה זה היה, זה משוגע, זה באמת משוגע, ותחשוב מה הם יעשו כן. במובייל, שאם לא היה בקור... להם את הרסן... אתה יודע, אני לא מסכים זה... איתך, תבן... למכור זה בסדר גמור, גמור. לקנות זה טמטום. <אנ> <אנ> אני, אני זכותי למכור <אנ> מה שאני רוצה למכור. זה שאתה מוכן לקנות את זה, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלי. תלוי, כן, כן ולא. זה, נגיד, מה יודע, שבפיפו, תינים, הקטע שבה... של ההימורים, כאילו, אולי נדבר על זה במשהו אחר, בזה. זה, זה, זה תלוי. אם, אם נגיד, מביאים לך סקין, אוקיי, אתה רוצה את הסקין הזה, הוא עולה 10 דולר, כן, כן, לא, לא, סבבה. הקטע עם הלוטבוקסים וההימורים וה... כל הדברים האלה ויש כמו קזינו וכאלה זה פה חוצה את הגבול שאתה לא יודע על מה אתה משלם ואתה זה פה כן זה, אני לא מת על זה אני פשוט חושב שזה too much זה, הבעיה היא אני אגיד לך מה הבעיה שכל הדבלופרים uh, הם כזה מסכמים ביניהם שאנחנו פשוט מעלים את המחירים לכל הסקינים. אז ולורנט עושים ב-400, ואז משחק אחר, אני לא יודע, פורטנייט, לא דניאל, יודע מה, אני, את תבחר אני חייב, את אני זה. אני חייב לעצור אותך והם כולם מעלים, מעלים את המחירים. אז בוא כן. אני אספר לך משהו. שבוע נמכר ב 34 443 אלף דולר מקנגט מקנגט של מקדונלד. אל המון גס, כן. 아, של עכשיו المונגס, בוא נכון. תגיד לי שזה מוגזם, נמכור אוקיי. סקינים אבל במלא כ... כסף. אבל כמה יש כמה יש מנגד כזה? כנראה אחד... אחד אם הוא נמכר בכזה. אבל בכלל. זה דיגיטלי, אבל אתה, זה אתה דיגיטלי. מבין, מה זה משנה? אתה, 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 אתה מבין ש... ש... אתה, כי אתה זה משנה. ש... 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 הם, הם יכולים למכור עם זה. אין לי מושג, זה... אני עדיין שמה, לא זה... מצליח להבין את הרעיון של זה. פיתר, יש שוני. כאילו, אני גם, כמובן שלדעתי זה מטומטם, כן? אבל <אז> <אז> אני, חושב <אז> ש... אני חושב שמותר למכור הכל. בעיה של האנשים שקונים, זה נכון, כשאתה מטרגט ילדים קטנים, שם מתחילה הבעיה. כי כשאתה מטרגט ילדים שלא מבינים מה זה הימורים, אה, בזמנו עם קונטר סטרייק שהיה הימורים על, ה... על <אז> סקינים, וכשאתה מטרגט ילדים שזה גם לא הכסף שלהם, ובסופו של דבר... הם לרוב לוקחים כרטיס אשראי, או שהכרטיס אשראי נמצא כבר בתוך המערכת, כי זה טלפון של ההורים, והם קונים וקונים, ופתאום ההורים מגלים שהם קנו, או... גם ילד שלא מבין באמת מה זה, מה הערך של כסף, yeah. והוא מאוד מאוד רוצה את זה, אני, אני מסכים yeah. איתך בסופו של דבר. יש אנשים שגם מכורים לקניות. נכון, כן. כן, הנה, הנשים האלו, <laughs> צריך לסגור להם את הפייפל. כן. אוי אוי אוי. טוב, נעבור לחדשה הבאה. החדשה הבאה היא עדיין אנחנו בתחום של ה... גיימינג. של הצד השלילי בגיימינג. טוב, לא יודע, תלוי איתו אה, שואלים. אה, קיצר, טייק אה, טו, אה, אה. ענקית הגיימינג הגדולה, קנתה את נורדאוס, שהיא הדבלופר של טופ 11, mm -hmm. שהייתי בטוח שהמשחק הזה מת, אבל מסתבר שהוא עדיין יש, חי בנושם. יש קהל מאוד גדול, כן. כן. מי שלא יודע, טופ 11 זה... זה טיפה כמו פיפא מנג'ר כזה שאתה בונה קבוצה וזה שיחקתי זה ממש טיפה לא יודע זה טיפה שימם אותי גם זיהיתי שם את, ה... את הקטע של אוקיי בוא ייקח זמן בוא תשלם כסף כדי לחסוך זמן אני לא לא, לא, לא זה, מתאזן כן. כן. וטייק 2 באמת עם הקזינו שהם ניסו לעשות ב בNBA בטוח שהם ינצלו את זה אז עוד פעם זה שלם בכיף מה אני אגיד הם, כן שמעתי על זה זה מעניין כן. כאילו זה אני מרגיש ש... 380, uh, מיליון 380, uh, מיליון 380 מיליון דולרים קנו את החברה הזאת 380 מיליון דולר מעניין נורדרוס זה חברה שגם נכנסה לתחום כאילו התחילה לעזור לכל מיני uh, כל מיני דבלופרים להיכנס לעולם המובייל uh, זה מעניין טופ 11 אני פשוט אני מכיר את המשחק אף פעם לא שיחקתי. יש את הירואיק, uh, שגם מדברים אצלנו הרבה, אני לא, שוב, לא שיחקתי, אני מכיר, אבל אינטרסטינג, uh, זה, זה, זה מעניין שיש את הקניות האלו, יש גם בישראל, אגב, אני לא יודע אם אנחנו נדבר, אם אנחנו מדברים על דברים שקורים בישראל, לא, טוב, לא משנה. יש גם חברת גיימינג מאוד גדולה בארץ, שקנתה חברת גיימינג אחרת בארץ, uh, וזה ממש טרנד עכשיו, כאילו אצלנו בעבודה ממש מדברים על זה, שבחצי שנה האחרונה יש כזה גל של קניות, כאילו איחודים של חברות וקניות, זה מרגיש שזה, התעשייה גדלה, וככל שהתעשייה גדלה, ככה יש יותר uh, שילובים ודברים כאלו. אז uh, זה מעניין, זה מעניין לראות מה יהיה מכל הדברים האלו, בעוד חצי שנה, כשאז יהיה אינטגרציה ואז יתחילו להודיע על כל מיני פרויקטים גדולים. אז אנחנו נתחיל לדעת, אה אוקיי, לשם זה הלך. אה, אבל מה שאפשר ללמוד מהדבר הזה, מכל השילובים האלו, זה שבשנה האחרונה, תעשיית הגיימינג, הרווחים שלה עלו, ואני יכול להגיד לכם בתור מישהו שעובד בתעשייה, הרווחים שלה עלו בצורה מטורפת בקורונה. כאילו, אני חושב שתעשיית הגיימינג זה אחת התעשיות שהכי הרוויחו מזה שהייתה קורונה, ורואים את זה עכשיו בכל מיני קניות של חברה לחברה לחברה. אז כן, כן. הרבה, הרבה חברות עשו אקזיט מאוד מאוד גדול בקורונה, ואתה יודע מה, מה חשוב, כאילו התחלת להגיד, אבל אני חושב שלא כל כך סיימת את המשפט, בסופו של דבר יש הרבה מאוד חברות שקונות חברות אחרות. ואז קצת משתיקות את זה, זאת אומרת, זה עושה רעש בהתחלה, הן נותנות לזה כמעט שנה לדוח, בשנה הזאת הם מפתחים no, כל מיני משחקים, כי הם רוצים לצאת מאיזשהו סטיגמה שהתלבשה עליהם. סתם לדוגמה, טופ 11, יכול להיות שזה משחק שקצת צובע את החברה ב... ב... בצבע לא טוב לגמרי. כזה. לגמרי. והם קונים כמה חברות, משתיקים את הקנייה הזאתי שנה שלמה, מפתחים כל מיני דברים, ועוד שנה הם יוצאים לשוק עם משחקים בסגנון חדש לגמרי, בסגנון שונה לגמרי, בלי הכתם הזה שאיזשהו משחק השאיר עליהם. לגמרי, אני, אני ממש מסכים איתך, בגלל זה אמרתי שבעוד חצי שנה, כאילו זה נחמד מאוד על כל הדברים האלו, אבל רק בעוד חצי שנה כשיתחילו להודיע... על כל מיני פרויקטים, רק אז, אה, ah, אוקיי, זה היה בשביל זה, זה היה נכון, בשביל זה. נכון, נכון, ואפילו זה יכול זה. להיות שלא נשמע, כן. כאילו, שלא נדע שזה חברות של, של טופ 11, כאילו, yeah, לא, זה לא, זה כולם, זה לא כולם לא. זוכרים את כל החברות ויודעים מי שייך למה, ולפעמים עושים כל כך סווך של חברות, שאתה כבר לא יודע מי קנה את מי ומה שייך למי, ו, ובסוף <coughs> הם מוציאים את זה ככה בצורה כזו. Yeah. זה, זה יפה, לדעתי זה מאוד יפה שחברות מנסות לשנות את ה... את ה... את מה שדבק בהם, ב, ב, לפחות בחברה הראשונה או במשחק הראשון mm -hmm. שהם הוציאו. אני מאוד מפחד את בוא נראה את זה. מה יהיה, מעניין. זה, יהיה, זה ממש מעניין, אני ממש מבסוט, כי באמת קרה כל כך הרבה מיזוגים כאלו בחצי, לא בחצי שנה האחרונה, בשלושה, ארבעה חודשים האחרונים. זה מעניין, זה ממש מעניין. טוב, נעבור לחדשה הבאה. אז חדשה הבאה באחרונה, mm -hmm. שנייה. Uh, יצא מישהו הדליף בטוויטר תמונות מתוך משחק של אוביסופט uh, שהוא כביכול משלב את ספלינטרסל, דיוויז'ן וגוסט ריקון ומה שקרה זה שהתמונות uh, האלה נמחקו כאילו אוביסופט הגישה תביעות זכויות אבל חברות uh, אתה יודע סי וכאלה הם אישרו שהתמונות uh, אמיתיות וזה כנראה יש אמינות כאילו. די. אין לי את התמונות כי הם באמת נמחקו ולא לא הספקתי לראות אותם אפילו, אני רק יודע שהן קיימות. אה, קיצר אז אה, הם קוראים כרגע לפרויקט אה, קוראים לו אה, שנייה בטל קט. וטי זה כנראה פלייסולדר זה כנראה לא יהיה שם שלו. אני רק רוצה לו. להגיד לך שזה קנה כן. אותי. כן, וזה יהיה כזה... כזה סוף זה סוג של מולטיפלייר פי ווי פי כזה, לפי מה שאמרו. ספינטרסל וסנייפר ריקון, באמת שני משחקים. גוסט ריקון, סליחה. באמת שני משחקים שכל כך נהניתי לתפור עליהם שעות. ספלינטרסל היה מדהים. מדהים, מדהים. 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 למה לא מוסעים אבל עוד ספלינטרסל? זכויות. אני לא חושב שזה עניין של זכויות, אני חושב שה... הסגנון זה כבר סגנון שהוא הרבה הרבה יותר משעמם היום, זאת אומרת פעם זה היה המשימות ועל והלהידבק לקירות וזה, היום יש לך את זה כמעט בכל משחק, זאת אומרת פעם זה היה שאנר מסוים, כן, אבל היטמן כן, מה היטמן, כאילו יש את היטמן והוא, היטמן שלוש הצליח, כן האמת שזה נכון, טוב לא יודע צריך, אני זוכר שהיה איזה בעיה עם טוב קלנזי, עם ספלינטרסל, אני זוכר, אני לא באמת יודע, מה היה? אני מדבר מזיכרון של כמה שנים. היה משהו עם תום קלנזי שהוא אמר uh, שהמשפחה שלו לא רצתה להשתמש בספלינטרסל או משהו כזה. לא יודע, אני צריך לבדוק את זה. נראה לי שזה מה שהיה. We'll see. Uh, בכל מקרה, אם יוצא, כמו שמתן אמר, זה קנה אותי לגמרי. כל מה שקשור לספלינטרסל, זה. פי וי פי גם מעניין מאוד לא יוצא עדיין משחק סטלס של פי וי פי. זה מעניין זה קונספט ממש גם אם זה גוסט ריקון אז זה גם יהיה סטלס. זה קונספט מעניין אבל דיוויזן הוא לא סטלס כל כך לא יש ויש יש שם אלמנטים אוקיי זה קונספט ממש מעניין. טוב נחיה ונראה. טוב, זה היה החדשה האחרונה שלנו, נכון? נכון לגמרי. טוב, אז זה השלב. זה השלב שאתם, אתם הצופים היקרים שלנו ביוטיוב, המאזינים שלנו, חברי הדיסקורד שלנו, כל מי שקשור לעולם הזה של גיקים, אתם אלו שמביאים לנו את ה... תוכן, מביאים לנו את השאלות הכי טובות, אתם מביאים לנו את השערות לבנות מחדש את הזקן של מתן. אז אנחנו צריכים את השערות הכי איכותיות, אנחנו צריכים את השאלות הכי טובות, כמו השאלה הבאה שהיא, אז... וואי זה שם מסובך. אז מה VDCA מין מנג' 44X שואל Okay. למה בשיטורי, שירותי סטרימינג אחרים, נראה לי הוא כתב חוץ מנטפליקס, אמזון פריים והולו, נטפליקס קיים בארץ, נכון? למה הם לא מגיעים לישראל? כי צריך כל שירותי סטרימינג, דיסני פלוס וכל אלה, HBO Max. בואו ניתן לזה אה... תשובה מאוד מאוד פשוטה. בשביל להגיע אז... לפה בארץ צריך לבנות שרתים, בשביל להגיע לפה לארץ צריך אישורים של כל מיני משרדים. אנחנו שישה מיליון בקושי במדינה הזאתי, ש... אולי יתחברו לשירות הזה, בסופו של דבר זה יהיה בקושי מיליון. למה, לנפק יש שרתים פה, או שזה באזור, בוודאי, כאילו? בוודאי, לא, הם חייב, אחרת... בארץ? בוודאי, אחרת כל, כל פיפס קטן שיהיה לך, תחשוב שכל מדינת ישראל בשעה שש בערב, יוצאת החוצה לאיזשהו שרת שיושב בגרמניה. אתה, אתה לא תשרוד את זה. אתה חייב לפחות, לפחות, לפחות שרתים שיושבים על הכבל התת-ימי בסופו של דבר, על, על הקצה של הכבל, אם זה באירופה או, או פה בארץ. אני בטוח שלנטפליקס יש <אח> שרתים פה בארץ, אז צריך לשלם המון המון כסף. כמה לדעתך יש צופים לנטפליקס פה בארץ, כאילו מנויים לנטפליקס? נגיד <אח> בהערכה גסה מיליון נקודה שתיים, <אח> זה <אח> לא שווה את זה בכלל, <אח> כשבארצות הברית אתה... אתה יכול לעשות את זה למה... בשכונה. אז למה בנטפליקס? למה יש אותם פה? אני... ועכשיו אמאזון פריים. אני, אני, אני אגיד לך... אמאזון פעם אני... הגיעו לארץ. אני בסופו אני בסופו של דבר אנחנו עדיין ישראל, ואנחנו שם ודבר בעולם. נכנסתי לכלכליסט. אני לא חושב, חושב שזה... זה, זה העניין בכלל. תקשיב, לא, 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 לא רגע, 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 רגע. הוא צודק. נכנסתי לכלכליסט לבדוק את הדבר הזה. הוא צודק. אה, יש שרתים של נטפליקס בארץ. השרתים של אמזון פריים יושבים על השרתים של פרטנר. Uh, yeah, uh, ב... ב... יכול להיות ו... שפרטנר זה חלק... הביאו אותם, כן, זה, זה כבר וזה משהו. וזה חלק מהעניין, אתה צודק לגמרי, תמשיכו, רק רציתי להגיד את זה. אוקיי, okay, כן. אז בנוסף לזה, אם כאילו, זה, אחת הבעיות הכי גדולות זה בירוקרטיה של זכויות יוצרים. כי תחשוב עד עכשיו, okay, אוקיי, בוא, בוא נלך על דיסני פלוס. כל, ה... כל הסרטים של דיסני שיצאו עד עכשיו, הם הביאו הרי את הזכויות יוצרים uh, ל-ES, לאות, לכאלה, לסדרות שהיה להם ב-ABC, כל התוכניות שלהם. ו... ועכשיו צריך כאילו לשלוף את זה הרי, uh, צריך להחזיר את זה. וכל מדינה יש את הבירוקרטיה שלה עם החברות שלה או ערוצים שונים וזה המון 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 בירוקרטיה ובאמת צריך לאסוף את הכל, לחכות, לאסוף ואז אה, להשיק אה, ובנוסף לשרתים. אז זה אה, כאב ראש גדול אבל הם, הם יגיעו לפה כאילו אין ספק כאילו זה... זה לוקח לא זמן. לנטפליקס כאילו אנשים לא, לא יודעים לקח הרבה זמן להגיע לארץ. כן <אז>, לנטפליקס לקח כמה שנים טובות. כן. Yeah. אה, לא, אבל אני חושב ש... כמה קשה זה לתחזק שרתים כאלו, מתן? סתם מתוך עניין. לא קשה בכלל. אין לזה... אין בזה כמעט שום, שום עניין של תחזוקה. השאלה כמה... כמה שרתים שלך יכולים לעמוד בעומס של הצפיות. כי... תחשוב שבשעה מסוימת בערב כולם מתחברים. יש לך תמיד את הבעיה של הפיקים. תמיד הבעיות זה בפיקים, עכשיו כשאתה לוקח, סתם לדוגמה יוטיוב, אז השרתים שלך פזורים בהרבה מאוד מקומות, שים לב שלפעמים לוקח לסרטון קצת יותר זמן להיטען, כי זה סרטון שלא יושב פה בארץ על שרתים, או שהוא אפילו לא יושב באירופה, על שרת, אתה בסוף מגיע לאיזשהו שרת אמריקאי, ויוטיוב לא חייב לך כל כך הרבה, זאת אומרת זה לא משנה איפה השרתים שלהם יושבים, הם בדרך כלל גם יושבים באיזושהי מדינה מאוד מאוד קרה, כדי שהם לא יצטרכו לשלם בכלל חשבון על המזגן, חשבון חש בנטפליקס, בגלל שאתה משלם, מגיע לך איזשהו, איזושהי אמינות של החיבור. אוקיי. Okay. ובסופו של דבר, זה, אתה, אתה צריך רוחב פס מאוד מאוד גדול שיוצא מהחוות שרתים שלך, מהחוות שרתים שבה מוחזקים כל, ה, כל השרתים שלך, כדי לתת באמת חיבור יציב ואיכותי, בעיקר כשאתה מדבר על, על סטרימינג, שים לב שלעומת נגיד יוטיוב, הטעינה בנטפליקס היא מאוד מאוד קצרה, זאת אומרת, אם מתנתק לך האינטרנט, אין לך 2-3 דקות של צפייה. באותו רגע יפול לך החיבור, כי אתה כמעט ולא טוען, בגלל שזה מתאים להמון המון מכשירים כמו טלוויזיות וכאלה, שאין להם הרבה מאוד זיכרון, אז הם לא משתמשים בכמויות בז... של זיכרון בשביל לטעון את הבאפר של הסרטון. זה, זה פחות או יותר העניין. אז okay. הם צריכים הרבה okay. מאוד לחפש. אני אישית מעדיף הרבה יותר את יוטיוב. Uh, אני מסכים. מבחינת האיכות, האיכות ביוטיוב הרבה יותר טובה. הרבה יותר טובה. הסרטים בנטפליקס נראים על הפנים. כי אתם, לא, אבל זה אשמתנו. זה אשמת מדינת ישראל. בישראל ביקשו להוריד את האיכות של הסרטונים. אה, נכון, היה את זה, נכון, של דקסיק זה 720. אנחנו אפילו לא מקבלים 1,080 פה. זה כאילו אתה נרשם ומשלם על חבילה של 4K, אבל בתכלס אתה מקבל איכות של 720, זה מזעזע. נכון, היה את הסיפור הזה לפני שנה לגמרי, אתה צודק לגמרי, שכחתי מזה בכלל. אני רק רוצה לאמת, כי אני מצאתי כתבה בדיוק על זה. ואתם שכחתם מזה. אני חייב זה, כי מצאתי כתבה בדיוק על זה. דיסני פלוס לא הושק עד כה בארץ ועל פי כל הסימנים גם לא יושק בקרוב למרבה הצער. ההחלטה להיכנס לשוק הישראלי תחייב את דיסני למהלך מורכב הנוגע להסכמי זכויות. התכנים שלה משודרים כיום בכוח בהסכמים תוכן יקרים ב-Yes, בהוט, בסלקום ובפרטנר. אני יודע מה אם מדבר. מי שמתעקש בכל זאת ליהנות בארץ, ודדדדדד, ואז מסבירים על VPN מה שכולנו עושים. אבל הם כולנו. לגמרי אומרים, כאילו, <laughs> הם אומרים ש... זה הבעיה, זה הזכויות. כולנו <laughs> אתה מתבייש, כל מי מה? שקנה עותק <laughs> מקורי של ווינדאוס. <laughs> שמע, לא, VPN, אתה, אתה יודע כמה לא VPN חוסך לא לי כסף? כסף, בסדר? טוב, לא לי לא כסף, כן. נעבור לשאלה הבאה. כן, לשאלה הבאה, דניאל, כן. אז איתי ארמטי, ארמטי, הוא שואל מה הסאגה, כלומר סיפור ארוך מאוד, שאתם הכי אוהבים מכל פרנצ'ייט אפשרי, סרטים, סדרות, ספרים, קומיקסים, משחקים, מאנים ומנגה, לי יש את התשובה שלי מן הסתם, בבקשה. מה התשובה שלך מעניין? Call of Duty? אבל ארוך, ממש ממש ארוך שמסתבך בטירוף. נה רגע, רגע. מה יש לקול אוף דיוטי כל כך בסיפור? כאילו... מה? כל הבלגן עם קפטן פרייס שהוא דוקר אותו וזה, והם עולים על המסורת, זה סיפור מאוד... זה אני מאוד אוהב את הסיפור. אני תמיד מתרגש כשיוצא משחק חדש, גם כשזה לא משחק שאני נהנה ממנו, לפחות לראות את הסיפור, כי אני באמת באמת אוהב את הסיפור. זה אני. אוקיי, okay, מעניין. <laughs> מעניין. Uh, התשובה שלי היא מאוד מאוד קלה, אבל מצד שני, הרבה אנשים יגידו שאני מרמה עכשיו, אבל אני לא יכול להגיד שאני באמת מרמה, כי זה סיפור ארוך מאוד מאז שנת 39 או 42, אני לא זוכר, oh, נראה yeah. לי, או 39 או 42, דטקטיב קומיקס. כאילו, דטקטיב קומיקס זה סיפור כל כך ארוך. ש... שהוא משתנה ומתפתח וקרו שם כל כך הרבה דברים ואני עוקב אחרי דטקטיב קומיקס מגיל 13 כבר 15 שנים 15 שנים אני עוקב אחרי דטקטיב קומיקס ואני לא יכול להגיד שאני לרגע לרגע לא השתעממתי. <אף> יש חלקים יותר טובים <אף> גרנט <אף> מוריסון. <אף> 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 יש חלקים פחות טובים, האיש שאנחנו לא אומרים את שמו, ואגב, דטקטיב קומיקס עכשיו גם, כאילו, לא טובים, לא, עכשיו הם קצת ירדו, אבל לפני כמה חודשים, עוד נהניתי מדטקטיב קומיקס. אז דטקטיב קומיקס, אני חושב, מבחינתי זה הפרנצ'ייז ה... זה דסאגה. זה סאגה. זה סיפור מתמשך. זה סיפור מתמשך. קוהרנטי. זה לא. <laughs> אבל זה, <laughs> זה לגמרי, זה לגמרי סאגה. זה לא. אוקיי? קיצר, התשובה האמיתית e הנכונה. בבקשה, וואן פיס כמה כבר? עשרים ומשהו שנה. עשרים ומשהו שנה. נתיפה גם כזה פיגר שיהיה לכם. אם דניאל שנה. בחר בזה אל... אז אני רוצה לשנות את אל... התשובה שלי לקופיקו. אלף, אלף חמש <אח> עשרה צ'פטרים, שבוע אחר שבוע יוצא סיפור, לא רק שהוא קוהרנטי, בין הסיפורים הכי טובים שאי פעם נכתבו, והוא כל שבוע, יש לך פלוטליינים שמתחילים לך מתישהו, ורק אחרי שלוש שנים אתה מבין מה בכלל הוא אמר. אי אפשר להתווכח. <אח> תשמע, אי אפשר יש הרבה קומיקסים שהם קוהרנטים ממש, שזו עלילה אחת גדולה. גם, אגב, וואן פייס הוא גם כזה. אני פשוט אוהב שיש לי גיוון. תקשיב, היה שלב גדול מאוד. וואן פייס יש לך כל אי, עם תרבות שונה, אנשים שונים. אבל האם בוואן פייס לופי מת מתישהו? לא, כי לא קוראים לו לופי. אה, לופי. לופי מת מתישהו בוואן פייס? לא. למה? 아, אתה מבין? כמה פעמים אה, אה, דמות מתה בקומיקס ואז איך היא אותה? די, נו, לא, מה? אבל, כאילו, אבל זה כאילו, בדיוק כאילו, העניין. כאילו המוות בקומיקס שווה משהו. שמע, אחד, הח... אחד הדברים שאני הכי אהבתי בדטקטיב קומיקס, שדמיאן ש... ש... ויין, אוקיי, ה... הילד שאנחנו לא אומרים את שמו, שברוס ויין נהרג, ואז תפס את מקומו, כי אנחנו דיברנו על זה, אנחנו דיברנו על זה באחד הזה, די גרייסון תפס את מקומו, וזה היה מדהים, זה הוסיף לדטקטיב קומיקס כל כך הרבה, ובכללי, כל פעם שמגיעה איזה דמות, כשג'ים גורדון תפס את, ה את המנטליות של בטמן בדטקטיב קומיקס, זה היה מדהים. כאילו, אני אוהב שיש טייקים שונים על הדמות, אתה יודע מה הסגה בין הכי טובות שקיימות? מרקו. ה M.C.U. זה נכון. זה נכון. M.C.U. כן. זה, תנדמתם לנובלה עזוב את זה האישי שלי, אבל בוא נסתכל כאילו מרוויל, כאילו M.C.U, נכון, זה ה... הכי טוב, אחר כך יש לך את סטאר וורס, אחר כך יש לך את סטאר וורס, עם הארי פוטר, ארי פוטר של מדהים. רק שליש מסטאר וורס הוא טוב. ואתה יודע את מה, אחי? חוק משליש. אתה יודע מה אני שכחתי? לא. די יארד. די יארד זה אחלה פרנצ'ייז. כן, אבל... הוא לא מספיק ארוך, הוא לא מספיק ארוך. לא מספיק ארוך, כן. להשוות את כל זה לוואנטיס, אין פה משהו. שזה אקסמן, מה עם אקסמן? אקסמן גם, זה אופרת סבון אחת הטובות. נכון. אקסמן גם, לגמרי. אני לוקח גם את אקסמן לרשימה הזאת. סטאר רוז, אני לא יודע אם הוא מספיק ארוך, למרות שעם כל הקומיקסים ארוך מאוד, אבל... מה עם ספיידרמן? ספיידרמן זה גם כאילו. גם ספיידרמן, כן, אבל זה מרגיש שכאילו. זה לא... כן, לא יודע, זה מה שאני לא יודע. מושג הדטקטיב קומיקס, הייתי אומר שזה איכשהו קוהרנטי. כאילו לא לגמרי, אבל איכשהו. אה... פיצר, וואן פיף, בוא נעבור לשאלה. דטקטיב קומיקס. יאללה, בחרנו במרקו? כן. יאללה. בחרנו במרקו. טוב, שאלה הבאה. שאלה הבאה היא של ספיידר פיג 666 האם יש קומיקאי שאתם אוהבים ואם כן מי זה? יש את התשובה שלי קומיקאי as in comedian או קומיקאי קומיקסאי לא לא קומיקאי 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 מה התשובה שלך? סטנדאפיסט מתן אתה בחרת יש לך שאלה יש לך תשובה שאני אענה אתה רוצה את התשובה שלי קודם? יש לי שניים שאני נורא מתלבט אוקיי הכי ברור, מישהו כתב כאילו... לנו שחר חסון, <laughs> ג'יסטייס, <laughs> כאילו... הכי ברור מאליו זה ג'רי סיינפלד, כאילו אין, אין משהו שלא ראיתי שלו, ותמיד הוא שופך אותי מצחוק, ועזוב שהסדרה זה בכלל כאילו לדעתי מערכון אחד הגאונים שיצא, אבל קריס רוק גם תמיד שובר אותי. קריס רוק זה גם קריס טוב. קריס רוק הוא חריף. קריס רוק זה גם הוא טוב. הוא חריף, ממש... כאילו... טוב, אני לא אדבר לא על, על כל הזה, כי ניתן לכם להגיד את שלכם, ואז נדבר על כמה, כמה קומיקאים. אגב, יצא סרט חדש של uh, המסור, פיירל, וקריס רוק גם מפיק וגם מככב. כן, והוא באמת? אחלה מפ... כן, אחלה הופעה. קריס רוק הוא איכותי, אוקיי. הוא תפור איכותי. אוקיי, דניאל, מה לי? התשובה שלך? אה, יש לי שתיים, אה, ביל בור ו... דייב שאפל. Mm, נכון, אתה חולה על די. העניין די. שלי, אני, אני בן אדם שכמעט לא צוחק מסטנדאפ. כאילו, אין ספור סטנדאפים ניסיתי לצפות, אנשים שנחשבים הטופ של הטופ, ואני במקסימום, במקסימום, אה, אוקיי, זה נחמד. כאילו, אין, אני, אני לא יודע למה. כאילו, משיחות עם בני אדם, כאילו, אפילו פה בפודקאסט, אני צוחק הרבה, אבל משום מה בסטנדאפ וסרטי קומדיה, סופר קשה לי אה, לצחוק אני לא יודע למה אה, הם היחידים שגורמים לי באמת ל, לצחוק וגם לא תמיד כאילו אה, האמת צפיתי לשלשום בסנדאפ חדש של בואו בורנם קוראים לו mm -hmm, כן. אה, אני עם הקטע המוזיקלי שלו האמת חששתי לא חשבתי שזה בשבילי כי אני לא כזה עפתי על הסנדאפ הקודם שלו שכולם אתה יודע אמרו שזה מאסטרפיס mm -hmm. אה, האמת הפתיע אותי זה היה מאוד יצירתי מאוד יפה. אני צריך לראות את זה כי גם אנה ממש אוהבת את זה. למי שלא רואה אני רק אסביר. הוא כזה גם עושה שירים כאילו הסטנדאפ שלו עם הרבה שירים ומה שהוא עושה הוא פשוט בזמן הסגר בארצות הברית היה סגר ארוך כזה בקושי יצאו מהבית אז מה שהוא עושה הוא פשוט צילם את עצמו בחדר. בבית שלו ופשוט אה, עשה שירים וכל מיני מעניין. כאלה על הסגר. סופר יצירתי והוא שיחק הרבה עם המצלמה, עשה הרבה אורות, היה כל כך יצירתי והוא עושה הכל בעצמו כאילו. אתה יודע עם השלט ותוך כדי הוא עשה אה, קליפ של mtv לבד בחדר כאילו באיכות וביופי, באמת כל הכבוד לו. אבל בקשר זה, זה סופר מעניין, מצחיק. כן צחקתי כמה פעמים, אבל עוד פעם, אני מוזר כזה. אז אנשים okay. כנראה ממש יצחקו. ניסית, ניסית okay. את ג'ורג' קרלין? האמת שלא. כולם אומרים לי על ג'ורג' קרלין. תש... כולם אומרים, לא, אני לא ראיתי עדיין. הוא לדעתי, הוא ברמה, אני פחות, כאילו, פחות צוחק ממנו. אבל מבחינת תחכום ובדיחות הרבה איכותיות, אנשים את זה. אני חושב שהוא הרבה יותר גבוה מ מרוב הקומיקאים. אני חושב שהוא בין הטופ, כאילו, אתה יודע, מתחת, קצת מתחת לריצ'ארד פריור, אה, בטח הוא יותר מרובי וויליאמס. הוא איפשהו באזור שם, צריך שווה לראות אותו. וואו, אתה עכשיו נכנסת עשיתה, לטריטוריה, כן. כן, כי הסטנדאפיסט האהוב עליי. זה רובין וויליאמס. באמת? כאילו... רובי אין רובין וויליאמס. רובין וויליאמס, כן, כן. רובין וויליאמס, נכון, ג'יני. כן, כן, אה, כן. הוא באמת, יש לו טון הומור שאין לשום סטנדאפיסט אחר ever. אני ראיתי כל סטנדאפ שלו, זה מדהים. הוא אומר שהוא שחקן מעולה, הוא סטנדאפיסט פשוט מטורף. ממליץ למי שלא ראה, אבל יש לי יש לי כמה שעומדים אצלי באותו באותה רק רמה, תביג, אבל רובין רק וויליאמס... רק אל תגיד סטיב מרטין. לא, לא סטיב מרטין, אני לא מתחבר, אבל uh, אני מאוד אוהב את אדי מרפי, מאוד אוהב, ראיתי את הסטנדאפ שלו, של רוע uh, מיליון פעמים. Uh, ואני חייב להגיד, יש עוד מישהו שאני תמיד מזכיר, אבל הוא בעייתי. אוקיי? לואי סי קיי. אני חושב שלואי סי קיי הוא גאון תסריטאי, הוא גאון קומיקאי. אני הייתי ב... בסטנדאפ שלו כשהוא היה בארץ לפני שנתיים, אבל... הוא... Okay. כן. Okay. כן, כן, הוא בעייתי, הוא מאוד מאוד בעייתי. הוא בעייתי. טוב, ושכחנו, אני חושב, מכל מי שדיברנו עליו, שכחנו את ג'ים קרי, שהוא... ימג> ימג> ראית פעם את הסטנדאפים הראשונים ראשונים שלו? כן, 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 ראיתי גם את ג'ים קרי, הוא מעולה. גמור לגמרי. ממש ממש טוב. אגב, אני חייב להגיד shout out, כי אנחנו לא אמרנו על אף אחד בארץ, אני מאוד אוהב את יונתן ברק בארץ. נכון, יונתן. מאוד נהנה מהסטנדאפים שלו. כן. <אבל>... רציתי ממש שנלך, אבל, לא לא אבל לא נסתכל פה. זה נורא מבאס לא שיהיה נוננס, לא זה, זה נכון. אבל הוא <אבל> באמת... <אבל> כן. כן, זה טעים ומתוק. זה <אבל> מתוק וזה גם טעים. <אבל> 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 טעים. טוב, נעבור לשאלה הבאה. <אבל> יש לנו זמן לעוד שתי שאלות אחרונות. אז דניאל, תבחר שתי השאלות הכי טובות שמצאנו בדיסקורד, ביוטיוב, באינסטגרם. שתי שאלות הכי טובות? שאלה לפני אחרונה? בוא נראה... אוקיי, okay, אז דפיל שואל, מה לדעתכם הסרט הכי טוב שיש בקולנוע? עכשיו, נראה לי אתם צפיתם רק בקרואלה ממה שיש בקולנוע שוב, שלך, לא? מה, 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 שוב? מה הסרט מה הכי הסרט... טוב שיש כרגע בקולנוע? לא, למה? אנחנו צפינו בהכל. בטנט, בסול, מה עוד יש? אה, מעין אה, ועצבני? מה, אה, מעין אה, ועצבני. ועצבני עדיין? סליחה. לא חוץ מקווייט פלס? לא, אבל uh, יש, גם, uh, תינה, יש גם את שומר טינה, יש גם את קונג'ורנינג. 아, לא אגב, נמל... רגע, רגע. אה, אגב, רגע, חבר, יש לי חבר שהלך לראות שומרטינאו, הוא אמר, אני סומך על הקול שלו במאה אחוז, הוא אמר שזה על הפנים, על הפנים. קונג'ורינג, אה, אני לא ראיתי, נכון, מסכים לגמרי. אה, גודזילה נגד קינג קונג, סרט פח, סרט <laughs> כיף. <laughs> לא צריך לראות את זה בשביל לדעת שהוא סרט פח. אה, כל השאר זהו, לא, כל השאר זה כזה טרולים וכאלו. ככה. <laughs> אוקיי. אקרואט פלשתיים בוא נראה קרואלה שומר טינה שומר טינה דווקא אחלה הסצן הפתיחה שלו היא טיפה קאצין מקול עובדיוטי כזה אתה יודע שאנשים הולכים ומדברים זה טיפה מרגיש כמו קאצין לא יודע משהו שם מוזר אבל חוץ מהסצן הפתיחה זה באמת סרט טוב אני uh, כידוע לכם מת על גיא ריצ'י Mm -hmm. אז אני אוהב את הסרט, לא אני לא, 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 לא. מאמין שלא שמת את וונדר וומן 84 בטופ של חדדים. אני לא מאמין שלא שמת את המיטשלס, כי כל כך אהבת אותם, אז אני לא מבין איך לא את פתאום אתה הם הם לא, לא, בכל, לא, הוא הוא לא, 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 לא הם לא בנטליקס. לא קיצר, לא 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 אלה הכי טובים שכרגע חדשים. אה, גם סתם אחד, נובדי, סרט טוב מאוד, אהבתי. אה, נובדי, נכון, נכון, נובדי. Uh, אגב, גם נובדי היה, היה טוב. אני פשוט חושב שלקוראלה יש משהו שלאחרים אין, לה... אין להציע. לא ראיתי את קווייט פלייס 2. שוב, קווייט פלייס 1, סרט מדהים. אז אני מצפה שגם קווייט פלייס 2 יהיה מדהים. Uh... אבל פשוט לקוראלה יש משהו שאחרים לא מביאים. ראיתי גם, אגב, ראיתי גם טנט בקולנוע. ראיתי טנד בבית, ואז ראיתי אותו בקולנוע. אני עדיין חייב להגיד שנהניתי יותר מקרואלה בקולנוע. כאילו, עם כל הכבוד לקריסטופר נולן, קרואלה היה... כנראה אולי זה ישב ממש טוב בזמן הזה, בתקופה הזאת. לא יודע, משהו שם עבד ממש טוב. אני מאוד ממליץ על קרואלה. בקולנוע. יש שתי שאלות קצרות, אז יכולתי לנסות עוד שתיים. יאללה. אז נכד של סבא שואל, אם אין אני לי מי לי, ואני חייב להגיד שאני אני שונא שאנשים קוטעים את המשפט, כאילו זה, זה משפט עם שלושה חלקים, ואיכשהו אנשים אומרים רק את החלק הראשון, אז אני אענה בזה שאני אביא שתי חלקים שבאים אחריו, זה אם אין, וואי שנייה רגע, שנייה עצבני yeah. רגע, לא עצבני אבל, אם אין אני לי מי לי, זה הראשון, <laughs> אם אני כשלעצמי מה לי, <laughs> ואז אם לא עכשיו <laughs> עם מתי. זה השאר החלקים שזה עונה על השאלה, פיצר, שאלה. תודה, ת, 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 תודה רבה על, ה, על זה ושאלה על אחרונה להיום, uh, השאלה הכי טובה שמצאנו uh, באינסטגרם, בפייסבוק, <שאלה> ביוטיוב <שאלה> ובדיסקורד. <שאלה שאלה> אם אתם גם רוצים שאנחנו נענה על השאלות שלכם אגב, אתם יכולים לשלוח לנו בכל מקום מעבר, ואנחנו נענה עליהם בלייב. שאלה אחרונה להיום, דניאל, היא. השאלה המצוינת, המדהימה של גאולה, זה מה אני מרגיש שיש פה עוד קונספירציה. לא, לא, לא. מה השם של הווי-פיי שלכם? לואודינג שלוש נקודות. מה השם של הווי-פיי שלכם? מה השם של הווי-פיי שלך? לואודינג שלוש נקודות? אה, כן. דסטאר. שלי זה גולדן איגל. הנשר המוזהב. לא, זה לא מה שזה אומר. זה, זה נשק, כן. זה, זה, זה הבדיחה פה. זה גולד. כן, לעומת זאת הסיסמה ממש יצירתית, אבל לזה אתם תצטרכו להצטרף אלינו לפודקאסט הבא. אני uh, לא מאמין שיה... שאתה תספר את הסיסמה שלך בפודקאסט הבא. אני לא אספר את הסיסמה שלי בחיים <laughs> לווי-פיי. לו כל כך הרבה אנשים... <laughs> אתה לא יודע אותה. יש לי גם... יש לי גם אני גם לא יודע אותה, נכון. <laughs> ככה אני שומר על המידע הזה, בכך שאני לא יודע אותו. Uh, אז כן. אין לכם שום דרך להוציא את המידע הזה מהראש שלי. אם אתם רוצים שאנחנו נעלה על השאלות שלכם בפודקאסט, אתם יותר מוזמנים לשלוח אותנו בתגובות, בדיסקו, בתגובות ביוטיוב, בחדר בדיסקורד, באינסטגרם, בפייסבוק, בכל מקום שבא לכם, אתם יכולים לשלוח את זה אפילו באימייל, בפקס, תשלחו את השאלה שלכם בפקס, ואנחנו נעלה עליה בפודקאסט הבא. תודה רבה לכם מספר? שהצטרפתם. המספר של הפקס הוא... מה שמופיע כרגע על המסך. אתם רואים? מה שמופיע כרגע על המסך, זה המספר פקס שלנו, תשלחו לנו לפקס את השאלות שלכם. וכמובן, אם יש חדשות שאתם רוצים לדבר עליהן, שקרו בשבוע האחרון, ואתם רוצים לעלות בלייב לשידור, אתם יותר ממוזמנים לשלוח לנו את החדשות, ואנחנו נביא אתכם בלייב לדבר עליהן. וזהו, אני חושב שאז אנחנו סיימנו להיום, הרבה מאוד חדשות מעניינות, הרבה שאלות טובות. אם אין לי שאלות, לי אז מי לי שאלות? אנחנו ניפגש בפודקאסט הבא, ועד אז, סטייג.